ממש ברוכות וברוכים הבאים לכנס סוציאליזם 2018, למושב השני שלו, המושב על המהפכה הפמיניסטית, מחאות, שביתות והתארגנויות למען שוויון מגדרי. אני היום ממש ממש מתרגשת להנחות פאנל עם דוברות כל כך מעוררות השראה. אלינור קרוסי מלון, שבאה במיוחד מצפון אירלנד. סמח סלימה שהגיע גם, איפה היא? אוקיי. ראומה שלזינגר וניצן אלוני. אנחנו נמצאות בעיצומו של הגל הרביעי במאבק הפמיניסטי. בשנתיים האחרונות היינו עדות, ראינו חלק מזה בסרטון לקמפיינים ומאבקים המוניים במדינות שונות ובמדיה החברתית, בעצם בכל רחבי הגלובוס. רק לפני שנתיים, בדיוק עכשיו באוקטובר 2016, שאבנו כולנו השראה מהפגנות הענק ושביתות הנשים בפולין נגד הניסיון של הממשלה הימנית להגביל את זכות ההפלה. כמה חודשים אחר כך, בינואר 2017, צעדו מיליוני נשים וגברים יום אחרי השבעתו של הנשיא טראמפ. הנשים הבינו מיד שבחירתו של טראמפ היא סכנה לנשים. שממשל טראמפ יתקיף זכויות נשים, ושממשלה כל כך ימנית, גזענית ומיזוגנית, היא רעה לכל מעמד העובדים בארצות הברית ובעולם, אבל עוד יותר לנשים. השנה האחרונה הייתה גם היא מעוררת השראה, עם קמפיין מיטו שחצה מדינות והגיע לכל פינה ברשת החברתית. לפני שבוע ראינו גם איך קמפיין מיטו עולה שלב ומקבל שיניים. עובדות ועובדי מקדונלדס בעשר ערים בארצות הברית החליטו לשבות יום אחד נגד הטרדות מיניות של עובדות ברשת. העובדים והעובדות קראו להנהלת מקדונלדס להגן על העובדות וקראו אני לא בתפריט. סליחה. במאי האחרון זכו נשות אירלנד בהישג אדיר לאחר 5 שנים של מאבק מתמשך. במשאל עם רוב מוחלט של אזרחי ואזרחיות אירלנד הצביעו על ביטול הסעיף בחוקה שאסר על הפלות. שבוע שעבר הושלם הניצחון עם חקיקה שמבטלת את האיסור על הפלה וסוללת את הדרך להפלות חוקיות באירלנד פעם ראשונה משנות ה-80. נשות צפון אירלנד שואבות כמובן השראה ויוצאות גם הן למאבק, ואני מקווה שאלינור תרחיב על זה. במדינת ספרד הייתה שביתת נשים היסטורית ביום האישה האחרון, כאשר מעל 6 מיליון גברים ונשים שבתו, ומאות אלפים כבשו את הרחובות בדרישה לשוויון. ראינו הפגנות המוניות גם בארגנטינה ובהודו נגד רצח של נשים ונגד אלימות מינית כלפי נשים. ההתעוררות של המאבק הפמיניסטי לא פסחה גם עלינו, עם צעדות שרמוטות הגדולות ביותר השנה, והאנרגטיות ביותר, וכמובן המאבק נגד רצח של נשים בכלל בחברה ובחברה הפלסטינית בפרט. מאבק שתופס תאוצה בשנים האחרונות עם הפגנות מרשימות והתארגנויות ברמלה, לוד, יפו ועוד. רק שבוע שעבר נרצחה אישה נוספת בנגב, והממשלה הימנית והגזענית הזאת לא מתכוונת לעשות שום דבר שישפר את חייהן של נשים וייתן להם יותר ביטחון בלי שאנחנו נלחץ. המאבקים המרשימים של השנים האחרונות אף זוכים להישגים, בעיקר כאשר התנועה מצליחה להתארגן, לפעול ובאופן ממושך להפעיל לחץ משמעותי על הממשלות. כך בפולין הממשלה נאלצה לסגת מהחוק שאוסר הפלות, וכך כמובן גם באירלנד ובמקומות נוספים. גל המאבקים הפמיניסטיים בא בתקופה של משבר כלכלי ופוליטי מתמשך. נגד ממשלות ימניות, ניאו-ליברליות, חסרות יציבות, הנשענות על חלקים ימניים, שמרנים ודתיים במערכת הפוליטית. הן מתקיפות זכויות של נשים כל הזמן.
המחאות הפמיניסטיות גם לא מנותקות מההתעוררות של המאבק ההמוני של מעמד העובדים כולו נגד המשבר ונגד השיטה. נשים נדחפות למאבק בגלל שאין להן ברירה במשבר הכלכלי, וההתקפות על הזכויות שלהן מחמירות, אבל הן שואבות גם ביטחון והשראה מהמאבקים ההמוניים הכלליים ברחבי העולם. המאבק לשחרור נשים גם לא יכול ולא צריך להיות מנותק ממאבק כללי בכל צורות הדיכוי ובמאבק לשינוי החברה. המאבק לשחרור נשים גם לא צריך להיות ולא יכול להיות מנותק מהמאבק נגד הכיבוש והדיכוי הלאומי פה. ראינו איך תוך כדי צעדות השיבה בעזה, בהם השתתפו נשים רבות, יצא מתאם הפעולות בשטחים בקריאה צבועה ושערורייתית על כך שמקומם של נשים בבית ועליהן לצאת להפגין. נשים צעירות ומבוגרות השתתפו בצעדות השיבה, כמובן על אף הקריאה השערורייתית הזאת, ואף ארגנו, נכון, ואף ארגנו צעדת נשים. המאבק נגד הכיבוש והדיכוי הלאומי הוא לא נפרד מהמאבק הפמיניסטי לשחרור, ועל כן ימשיך. לדעתי, מטרת הפאנל הזה, בראש ובראשונה, היא ללמוד מהניסיון של המאבקים בשנים האחרונות, ולהציע דרך אפקטיבית לסיום הדיכוי, שחרור הנשים ושינוי החברה. היום בפאנל נשמע נשים שכל אחת מהן הובילה ומובילה התארגנות כדי להצליח במאבק הזה. נשמע מצפון אירלנד את אלינור קרוסי מלון, מתנועת האחות שלנו שם, המפלגה הסוציאליסטית, על ההתארגנויות הפמיניסטיות סוציאליסטיות, על ההתארגנות הפמיניסטית סוציאליסטית רוזה, ועל הדרך שהובילה לניצחון במשאל העם באירלנד הדרומית, וכמובן על המשך המאבק בצפון ודרום אירלנד. מפי סמח סלאם, הפמיניסטית ובלוגרית פלסטינית, נשמע על ההתארגנות והמאבק נגד רצח של נשים פלסטיניות, על הקשר בין אלימות כלפי נשים פלסטיניות לדיכוי הלאומי, ההתעוררות של נשים ערביות, ולמה זה, לדעתה זה קורה דווקא עכשיו, ועל מה הצעדים הבאים במאבק. ראומה שלזינגר, רכזת איגוד מקצועי במטה מרכז של כוח לעובדים, תדבר על העבודה איגוד מקצועית והתארגנות עובדות כחלק מהמאבק הפמיניסטי. וניצן אלוני, מזכירת סניף תל אביב במאבק סוציאליסטי, תדבר על הפעילות של מאבק סוציאליסטי, הצורך בהתארגנות פוליטית רחבה, מה האתגרים ולמה המאבק הפמיניסטי הוא מאבק לשינוי סוציאליסטי של החברה כולה. אני שמחה ונרגשת להזמין. I'm honored to welcome Elinor to the stand from the Socialist Party from Northern Ireland. In recent years, we've seen seismic changes on the world stage as new movements of the oppressed have started to take shape. The tectonic plates at the base of society are shifting and giving cause for alarm to members of the ever-shrinking elite that is teetering at the top. In Ireland, that was most recently evident in the campaign to repeal the Eighth Amendment and for abortion rights. Where is it? הלוחות הטקטונים שבבסיס של החברה משתנים ונותנים סיבה לדאגה בשביל החברים באליטה, כאילו באליטה. באירלנד זה היה מאוד בולט וברור בקמפיין נגד התיקון השמיני לחוקה ובשביל זכויות להפלה. In the 1980s, the Eighth Amendment was added to the Constitution of the Irish State. It equated the life of a pregnant person with the existence of the fetus they carried. It amounted to a blanket ban on abortion, and anyone who had an abortion risked a 14-year prison sentence. בשנות ה-80, התיקון השמיני לחוקה הוסף למדינה האירית, וזה שווה בעצם בין החיים של אישה או אדם בהיריון עם הקיום של העובר שהם נשאו, וזה בעצם מה שזה, המשמעות של זה הייתה איסור מוחלט וגורף על הפלה, כאשר כל מי שעשתה הפלה הסתכנה במאסר של 14 שנה. The Eighth Amendment was the result of various religious lobbying groups linked to the Catholic Church. Today, the church still has control of schools and hospitals in Ireland.
התיקון השמיני לחוקה היה תוצאה של לובינג של קבוצות דתיות שהיו מקושרות לכנסייה הקתולית. כיום לכנסייה עדיין יש שליטה בבתי חולים ובבתי ספר באירלנד. The Irish Constitution can only be changed by a referendum. In May, the Irish government finally relented to social pressure and allowed a referendum on removing the Eighth Amendment from the Irish Constitution. החוקה האירית יכולה להיות, אפשר לשנות אותה רק על ידי משאל עם. במאי הממשלה האירית סוף סוף נכנעה ללחץ חברתי והסכימה למשאל עם על השאלה של התיקון של הסרת התיקון השמיני לחוקה מה... Most news sources were predicting a narrow win, maybe 51% or 52%, but what they didn't expect was to have 66.4% of the population vote yes to get rid of the Eighth Amendment. רוב מקורות החדשות חזו ניצחון צר, כאילו של רוב צר, 51 או 52 אחוזים, אבל מה שהם לא ציפו לו זה ש 66.4 אחוזים מהאוכלוסייה הצביעו כן כדי להיפטר מהתיקון השמיני לחוקה. The result was a categorical blow to the dominance of the church within the Irish state. Just like the vote for LGBT plus marriage equality in 2015, it reflected a desire to break away from the historical baggage of the Catholic Church and a frustration with the fact that in 2018, the church still has any influence over the state at all. התוצאה הייתה מכה קשה לדומיננטיות של הכנסייה במדינה האירית, כפי שההצבעה במשאל העם על נישואי לת בפאק ב-2015 שיקפה רצון לשבור מהמטען ההיסטורי של הכנסייה הקתולית ותסכול מהעובדה שב-2018 הכנסייה עדיין משפיעה על המדינה. There's a newspaper in Ireland called the Catholic Herald. In June, they published a front page headline that said, Ireland has fallen, with a large picture of the Grim Reaper on the front. יש עיתון באירלנד שקוראים לו The Catholic Herald. ביוני הם פרסמו בדף השער שלהם כותרת שאמרה, אירלנד נפלה עם תמונה גדולה של מלאך המוות. This was the response of the Catholic establishment to the amazing result of the abortion rights referendum. זאת הייתה התגובה של הממסד הקתולי לתוצאה המדהימה של משאל העם על הזכות להפלה. More young women registered to vote in this referendum than voted in the last Irish general election. The voter turnout among women aged 18 to 24 was 95%, which is incredibly high, especially for young people who often feel alienated from politics. יותר נשים צעירות נרשמו כדי להצביע במשאל העם הזה מאשר הצביעו בבחירות הכלליות האחרונות באירלנד. אחוזי הצבעה בקרב נשים בין 18-24 היה 95%, שזה גבוה בצורה חסרת תקדים, במיוחד עבור אנשים צעירים שלרוב מרגישים מנוכרים מהפוליטיקה. It shows that when people feel they have a real stake in a vote, then they will grab the chance to participate with both hands. זה מראה כשאנשים מרגישים שיש להם כוח אמיתי להשפיע באמצעות הצבעה, הם בהחלט יתפסו את ההזדמנות כדי להשפיע. The Catholic Church historically exercised huge influence over the Irish state. When the Irish Republic was founded, the church was left in control of schools, hospitals, and care homes. הכנסייה הקתולית באופן היסטורי בעלת השפעה והשפיעה באופן מאוד גדול על המדינה האירית. כשהרפובליקה האירית הוקמה, הכנסייה הייתה זו שתפסה שליטה בתי ספר, בתי חולים ובתי אבות. The video touched on this, how in recent years a number of historical abuses have been uncovered and reported on in the media. One very high profile example was the Tomb Mother and Baby Home. This was a place where unmarried mothers were sent to give birth and would have their babies taken away from them with no choice in the matter.
The septic tank at Toome was found to be filled with the bodies of children and babies. And there were other cases of abuse that were uncovered as well. בשנים האחרונות מספר של מקרים של התעללות שקרו בעבר נחשפו ודווחו בחדשות. דוגמה אחת שהיה לה תפוצה רחבה הייתה מקרה בתום של אימא ותינוק. אוקיי, לא משנה. במקום הזה בתום זה איזשהו בית שהגיעו אליו, בית מחסה שהגיעו אליו נשים בהיריון שהיו לא נשואות ונשלחו ללדת שם, ושם היו לוקחים את התינוקות שלהם מהן בלי שתהיה להן אפשרות בחירה. מצאו שם מין מרתף שהיה מלא בגופות של תינוקות ושל ילדים, והיו מקרים נוספים של התעללות ואלימות שנחשפו. These revelations were a part of the reason why people are increasingly challenging the idea that the church should have any control over schools and hospitals today. החשיפות האלה הן, היו חלק מהסיבה שבגללה אנשים יותר ויותר התגירו את הרעיון של הכנסייה צריך להיות איזשהו סוג של שליטה לבתי ספר ובתי חולים. But it's also because it's just such an anachronism that in 2018 such a backward institution would have any state influence. It completely clashes with the aspirations of young people for the kind of society that they want to live in. אבל זה גם בגלל שזה פשוט אנכרוניסטי שבשנת 2018 מוסד שהוא כל כך אחורה כמו כנסייה תהיה לו איזושהי השפעה על המדינה. זה לחלוטין מתנגש עם השאיפות של אנשים צעירים בשביל איזה סוג של חברה שהם רוצים לחיות בה. At the sharpest edge of this movement and other struggles worldwide, many young women and LGBT people are drawing revolutionary conclusions about the nature of this system and becoming aware not only of sexism, racism, transphobia and so on, but also starting to question why society is divided into classes and why there is such a huge wealth disparity between the richest and ordinary working class people. בחזית התנועה הזאת ובקרב מאבקים אחרים בעולם, נשים צעירות ואנשים להטבפק מסיקים מסקנות מהפכניות על הטבע של המערכת הזאת, והופכים להיות מודעים לא רק לסקסיזם, לגזענות, לטרנספוביה ולדיכויים נוספים, אבל גם מתחילים לשאול למה בכלל החברה מחולקת למעמדות, ולמה יש כזה כאלו פערים עצומים בין העשירים והעשירים ביותר לבין האנשים העובדים. In the aftermath of the vote, there's been an attempt to rewrite the history of the campaign. The mainstream media have said that the referendum happened because individual politicians went on a journey of discovery, and then once they learned the facts, they were just morally motivated to do the right thing and support repeal. לאחר ההצבעה במשאל יש איזשהו ניסיון לכתוב מחדש את ההיסטוריה של הקמפיין הזה. החדשות המיינסטרים אמרו שהמשאל העם קרה בגלל שפוליטיקאים מסוימים ופרטים הלכו לאיזשהו מסע אישי כזה של גילוי עצמי, ואז אחרי שהם הבינו את העובדות הם פשוט היו חייבים מבחינה מוסרית לעשות את הדבר הנכון ולתמוך בקמפיין בעד הזכות להפלה. But in reality, the factor that ultimately pushed even conservative politicians to support repeal was the enormous pressure that was placed upon them by a huge grassroots movement, a movement that was made up of young people, working class people, LGBT plus people, and which was led by young women. אבל במציאות מה שבאמת היה גורם שדחף אפילו פוליטיקאים שמרנים לתמוך בזכות להפלה היה לחץ העצום שעוצב עליהם בידי תנועה ענקית מהשטח, תנועה שהייתה בעיקר מורכבת מאנשים צעירים, אנשים ממעמד העובדים, אנשים להטבפק, ושהובלה לא כאילו בידי אנשים אלא בידי נשים צעירות.
Young women flooded into the repeal campaign. They stood in the streets handing out leaflets and talking to people. They spoke to their family members and won them over to supporting the right to choose. They wore jumpers emblazoned with repeal. נשים צעירות נערו לעבר הקמפיין של בעד הזכות להפלה. הן עמדו ברחובות וחילקו פליירים, דיברו לאנשים, הן דיברו לקרובי המשפחה שלהם, והצליחו לשכנע אותם לתמוך בזכות לבחור. הן לבשו סוואטשרטים שכתוב עליהם רפיל. The media in Northern Ireland barely reported on the repeal campaign or on the referendum at all. But even with the attempted media blackout, the same fire has begun to ignite in the north. בצפון אירלנד התקשורת כמעט ולא דיווחה על הקמפיין בעד הזכות להפלה או על המשאל העם, אבל למרות שניסו להחשיך את הדיווחים על זה בתקשורת, אותה אש התחילה לבעור גם בצפון. Even though there have been abortion rights in Britain for over 50 years, and even though the abortion ban has now been repealed in the Republic of Ireland, abortion is still banned in Northern Ireland. למרות שהיו זכויות להפלה בבריטניה עצמה במשך מעל 50 שנה, ולמרות שהאיסור על הפלות הוסר ברפובליקה של אירלנד, שזה דרום אירלנד, הפלה עדיין אסורה בצפון אירלנד. Anyone who has an illegal abortion in Northern Ireland or helps someone else to access an abortion can be given a life sentence in prison according to the law. לפי החוק, כל מי שעושה הפלה בלתי חוקית בצפון אירלנד או שעוזרת למישהו אחר להשיג הפלה, יכולה לקבל מאסר עולם. In Northern Ireland, our local politicians are equally as backward as in the south, and there's also an added layer of complexity because society in the north is divided along sectarian lines. בצפון אירלנד הפוליטיקאים המקומיים הם גם מפגרים מאחור בדיוק כמו בדרום, ובנוסף יש גם מורכבות נוספת בגלל שהחברה בצפון אירלנד מחולקת בחלוקה כיתתית. תודה. On the one hand, there's the Democratic Unionist Party, or the DUP, who are outspokenly anti-choice and anti-gay marriage. On the other hand, there's Sinn Féin, who are the biggest nationalist party. Sinn Féin have tried to portray themselves as progressives and as supporters of the repeal movement, but that's not the reality. מצד אחד יש את המפלגה שנקראת ה-DUP, שהם מפלגה שהיא באופן מוצהר נגד הזכות להפלה, נגד הזכות לנישואים גאים. מהצד השני יש את המפלגה שין פיין, שזאת המפלגה האירית הלאומית הגדולה, הלאומנית הגדולה ביותר. שין פיין ניסו להציג את עצמם בתור פרוגרסיביים, בתור תומכים של הקמפיין בעד הזכות להפלה, אבל זאת לא המציאות. Sinn Féin also has a long history of opposing the right to choose. They only adopted a pro-choice position after the referendum result and to avoid cutting themselves off from young people who have been radicalized on the question of abortion rights. They didn't fight for the right to choose in the south, and we certainly can't trust them to do it north of the border either. לשין פיין יש היסטוריה ארוכה של התנגדות לזכות לבחור, לזכות להפלה. הם אימצו עמדה בעד הזכות להפיל רק אחרי שהתפרסמו תוצאות משאל העם, כדי למנוע התנקרות מהם על ידי אנשים צעירים שעברו רדיקליזציה על השאלה הזאת של הזכות להפלה. הם לא נלחמו בשביל הזכות להפלה בדרום, ואנחנו לא יכולות לסמוך עליהם לעשות את זה בצפון.
there is a myth pushed that working class people from Protestant backgrounds in Northern Ireland are all backwards and politically conservative. This isn't true. A majority in both communities are in favour of marriage equality and believe that women having abortions should not be criminalised. In order to place real pressure on politicians, this support has to be mobilised on both sides. יש איזשהו מיתוס שאנשים עובדים רקע פרוטסטנטי בצפון אירלנד, הם כולם גם מפגרים מאחור, הם שמרנים מבחינה פוליטית, הדבר הזה זה לא נכון. יש רוב בשתי הקהילות, הקתולית והפרוטסטנטית, שתומכים בנישואים גאים וגם בזכות להפלה של נשים. ובשביל להפעיל לחץ אמיתי על פוליטיקאים, התמיכה הזאת צריכה להיות, לעבור כאילו מוביליזציה בשני הצדדים. There are some statistics about the referendum that really stand out. One of them I've already mentioned, that 95% of young women voted in the referendum, which is incredibly high. יש סטטיסטיקות לגבי משאל העם שממש בולטות, כמו למשל מה שהיא אמרה כבר, ש95% מהנשים הצעירות הגיעו כדי להצביע במשאל העם, ושמדובר בנתון מאוד מאוד גבוה. We spoke in the last discussion about the question of the concrete versus the abstract and the specific versus the general. The referendum for abortion rights was extremely concrete. It directly affected a specific group, and that is people who can get pregnant. That's mainly younger women, but also trans men and non-binary people. דיברנו בדיון הקודם על הקונקרטי מול המופשט, הספציפי לעומת הכללי. משאל העם על הזכות להפלה היה מאוד מאוד קונקרטי. זה השפיע על קבוצה מסוימת של אנשים שיכולים להיכנס להיריון, שזה בעיקר נשים צעירות, אבל גם גברים טרנסים ואנשים לא בינאריים. But there are some other statistics I would like to share. 91% of LGBTQ plus people voted yes. The overwhelming majority of young people, including young men, voted yes. Over 80% of people in working class communities voted yes. אבל יש עוד סטטיסטיקות שהיא רוצה לחלוק איתנו. 91% מאנשים לד בפאק יצביעו כן, בעד הזכות להפלה. רוב מוחץ של אנשים צעירים, וזה כולל גם גברים צעירים, הצביע כן. יותר מ-80% מהאנשים באזורים שהם של מעמד עובדים הצביעו כן. This happened in spite of the endless propaganda campaign of the No Side, with all of its funding from religious fundamentalist groups in America. זה קרה למרות פרופגנדה והסתה של קמפיין הנגדי, נגד הזכות להפלה, למרות כל המשאבים שהוא קיבל מקבוצות דתיות פונדמנטליסטיות מארצות הברית. So not only was the repeal referendum a huge mobilization of young women coming onto the streets and into activism, it was an incredible display of solidarity between different groups of the oppressed and the exploited. אז לא רק שמשאל העם היה מוביליזציה עצומה של נשים צעירות שיצאו לרחובות ונכנסו לאקטיביזם, זאת גם הייתה תצוגה של סולידריות בין קבוצות שונות של אנשים מדוכאים ומנוצלים. It happened because there were conversations in the streets and at home. We changed people from no voters to yes voters. The only ones who want us to believe that we can't change people's minds are the ruling class. זה קרה בגלל שהיה על זה שיח ברחובות ובבתים. אנחנו הצלחנו לשכנע אנשים שרצו להצביע נגד, והצלחנו לשכנע אותם להצביע בעד. היחידים שרוצים לגרום לנו להאמין שאי אפשר לשנות את דעתם של אנשים זה המעמד השליט. It also mirrored the result of the previous referendum in 2015 to legalize same-sex marriage, where the yes vote was highest in working class areas. התוצאות האלה שיקפו גם את התוצאות של המשאל העם האחרון שהיה ב-2015 על נישואים
מאותו מין, כשהצבעה בעד הנישואים גאים הייתה גבוהה ביותר באזורים של מעמד העובדים. In 2013, a group of women in the Socialist Party in Ireland launched Rosa, a socialist feminist activist group. We launched Rosa because we recognized that a new wave of women's struggles had begun to emerge around the world at the same time as many capitalist governments in the world were and still are trying to chip away at rights we've already won. ב-2013 קבוצה של נשים מהמפלגה הסוציאליסטית באירלנד השיקה את רוזה, ארגון סוציאליסטי פמיניסטי של פעילות. השקנו את רוזה בגלל שהכרנו בזה שגל חדש של מאבקי נשים התחיל ברחבי העולם, באותו זמן שממשלות קפיטליסטיות רבות בעולם היו ועדיין מנסות לתקוף את הזכויות שכבר השגנו. For example, we've seen attempts by the church and the state in Poland to impose a blanket ban on abortion. לדוגמה, ראינו ניסיונות של המדינה והכנסייה בפולין להכיל איסור גורף כזה על הפלות. In America, we've seen Donald Trump coming to power and his sexist, racist, and transphobic rhetoric. The Trump administration has already allowed states to defund groups that provide abortions, like Planned Parenthood. The nomination of Brett Kavanaugh represents a real threat to Roe v. Wade, which was the landmark decision that made abortion access a human right in the USA. בארצות הברית ראינו את דונלד טראמפ עולה לשלטון ואת הרטוריקה הסקסיסטית, הגזענית והטרנספובית שלו. ממשל טראמפ כבר הרשה למדינות, אישר למדינות לשלול מימון מקבוצות מארגונים כמו Planned Parenthood שמספקים הפלות. והמינוי של זה שרוצים למנות את ברט קוונו מייצג איום אמיתי לפסק הדין התקדימי שנקרא רו וי אס וייד, שגרם לזה שיש נגישות להפלות כזכות אדם בסיסית בארצות הברית. In Latin America, the rates of femicide, sexual violence, and harassment of women are soaring, and hopefully some of the other speakers can go into more detail about other developments. באמריקה הלטינית, השיעורים של femicide, שזה כאילו רצח של נשים, אלימות מינית והטרדות מיניות של נשים מרקים שחקים. בתקווה חלק מהדוברות האחרות יכולות לספר יותר על התפתחויות נוספות. But in response to these things, we've seen women surging into the sphere of struggle in their hundreds of thousands. אבל בתגובה לדברים האלה ראינו נשים שעולות למרחב הזה של מאבק במאות אלפים. In Poland, the attempted abortion ban has been defeated twice by mass protests. In America, after Trump's inauguration, the crowds on International Women's Day were on a scale that had never been seen before in the history of the US. In Latin America, the Ni Una Menos movement has drawn thousands into the street to demand an end to femicide and violence against women. In Spain, on International Women's Day, 5.3 million workers, both women and men, took part in a mass strike against sexism and inequality. בפולין הניסיון לאסור על הפלות הובס פעמיים על ידי הפגנות המוניות. בארצות הברית, לאחר ההשבעה של טראמפ, המונים יצאו, וגם ביום האישה הבינלאומי, בצורה שחסרת תקדים בכל ההיסטוריה של ארצות הברית. באמריקה הלטינית, התנועה שנקראת Ni Una Menos, הצליחה, איך קוראים לזה? הצליחה לעורר השראה באלפים לצאת לרחובות ולדרוש סוף לרצח נשים ולאלימות כלפי נשים. בספרד, ביום האישה הבינלאומי, 5.3 מיליון עובדים ועובדות, גם גברים וגם נשים, לקחו חלק בשביתה המונית נגד סקסיזם וחוסר שוויון.
The feminist wave that has been emerging is also intuitively linked to the new formations of the left. The group that was most represented among the supporters of Bernie Sanders in the US and Jeremy Corbyn in the UK was young women, who increasingly are referring to themselves as feminists and socialists. הגל הפמיניסטי שמתחיל וצובר תאוצה, או גם אינטואיטיבית מקושר להתארגנויות חדשות בשמאל, הקבוצה שהייתה מיוצגת בצורה הכי גדולה בקרב תומכי ותומכות ברני סנדרס בארצות הברית וג'רמי קורבין בבריטניה, זה בעצם נשים צעירות שיותר ויותר מתייחסות לעצמן גם כפמיניסטיות וגם כסוציאליסטיות. These young women who are being politicized are seeing the interconnectedness of women's oppression with the whole rotten system of capitalism, a system where the 8 richest men in the world have the same wealth as the poorest half of the world's population, 3.6 billion people. הנשים הצעירות האלה שעוברות פוליטיזציה רואות את הקישור בין דיכוי של נשים לבין כל המערכת הרקובה של קפיטליזם, מערכת שבה לשמונת הגברים העשירים ביותר בעולם יש אותו הון כמו לחצי העני של אוכלוסיית העולם, שזה 3.6 מיליארד איש. There's an increased awareness of the ways in which oppression benefits the capitalist system. One example that shows this clearly is the wage gap and the fact that capitalists can get away with paying women less for the same work. That's profitable. So on that basis alone, why would the capitalist elite want to challenge women's oppression? יש יותר ויותר מודעות לדרכים שבהן הדיכוי מטיב עם המערכת הקפיטליסטית. אחת הדוגמאות שמראה את זה זה הפערים פער בשכר והעובדה שבחברה הזאת קפיטליסטים יכולים לשלם לנשים פחות עבור אותה עבודה. מוכיח את זה, זה רווחי, אז על הבסיס הזה למה שהאליטה הקפיטליסטית תרצה לאתגר דיכוי נשים? Then there's the role that women play in society, doing unpaid domestic labor, including cleaning, cooking, caring for children, the sick and the elderly. Women's unpaid labor last year was valued at trillions of US dollars. When the state fails to provide things like free childcare or cuts funding to the health service, the burden falls almost entirely on the shoulders of women. And of course, the representatives of the capitalist class are opposed to the expansion of the welfare state. שנית, יש גם את התפקיד שנשים משחקות בחברה בכך שהן עושות עבודה לא משולמת בבית, כולל ניקיון, בישול, טיפול בילדים, בחולים, בקשישים. העבודה לא משולמת של נשים בשנה שעברה הוערכה בטריליונים של דולרים, כשהמדינה לא מספקת דברים כמו טיפול כמו מעונות יום לילדים, או כשהיא מקצצת בשירותי הבריאות, הנטל נופל כמעט לחלוטין על הכתפיים של נשים, וכמובן שהנציגים של המעמד הקפיטליסטי שמתנגדים להרחבת מדינת הרווחה. And thirdly, there's the fact that when you have different types of oppression and different prejudices in society, it's easier to use the tactic of divide and rule. Because, of course, what the elite are truly afraid of is a united movement of workers and the oppressed that could pose a genuine threat to their control and could ultimately take the running of society democratically into their own hands and build a society based on real equality. ולבסוף, שלישית, יש את העובדה שכשיש סוגים שונים של דיכוי ודעות קדומות בחברה, קל יותר להשתמש בטקטיקה של הפרד ומשול, בגלל שכמובן מה שהאליטה באמת מפחדת ממנו זה תנועה מאוחדת של עובדים, של המדוכאים, שתוכל להוות איום משמעותי לשליטה שלהם, ולבסוף גם לקחת את הניהול והשליטה בחברה בצורה דמוקרטית לידיים שלהם, ולבנות חברה שמבוססת על שוויון אמיתי. But because we understand that all of the emerging struggles are connected, we also understand that we need to build a movement that can go beyond individual reforms to the system, that can join the different struggles together and cut across the division that the ruling class propagates in their own interests.
אבל בגלל שאנחנו מבינות שכל המאבקים האלה שמתפתחים ועולים על פני השטח מקושרים, אנחנו גם מבינות שאנחנו חייבות לבנות תנועה שיכולה ללכת מעבר לרפורמות אינדיבידואליות לשיטה, שיכולות לחבר בין המאבקים השונים ובעצם לגשר על הפערים שהמעמד השליט גורם מהאינטרסים שלו. We need to mobilize for abortion rights. We need to mobilize against sexual violence and harassment. We need to fight for legal equality for LGBT plus people. And we believe that when we struggle in solidarity, we can win all of those things and more. But after achieving each of these aims, we can't allow movements to fizzle out and start over again toward a new goal. In order to really defeat sexism, homophobia and transphobia and to defeat austerity, we need to build an organization, and that organization has to have its eye on the ultimate goal as well as the immediate one. אז כן, אנחנו צריכות להתארגן בשביל זכויות להפלה. אנחנו צריכות להתארגן נגד אלימות מינית ונגד הטרדה מינית. אנחנו צריכות להתארגן בשביל שוויון בפני החוק לאנשים לאט בפאק, ואנחנו מאמינות שכשאנחנו נאבקות בסולידריות אנחנו יכולות לנצח את כל הדברים האלה. אבל אחרי שנגיע נעמוד במטרות, בכל אחת מהמטרות האלה, אנחנו לא יכולות לתת לתנועות לדאוך ולהתחיל מחדש למטרה חדשה, כדי באמת להביס את הסקסיזם, את הלהטבופוביה ואת הצנע ואת הקיצוצים. אנחנו צריכות לבנות תנועה, והתנועה הזאת, הארגון הזה צריך לבנות, העיניים שלו יהיו נשואות למטרה האולטימטיבית והסופית, ולא רק למטרה המיידית. We've won repeal in the south of Ireland, and now a new campaign has begun to demand that the state intervenes to end the housing crisis. Thousands of people in Ireland are now homeless while buildings sit empty, and developers are hoarding empty land that they refuse to build houses on. השגנו את הזכות להפלה בדרום אירלנד, ועכשיו קמפיין חדש התחיל כדי לדרוש שהמדינה תתערב בשביל לפתור את משבר הדיור. אלפי אנשים באירלנד כרגע חסרי בית, כשיש בניינים שפשוט עומדים ריקים, והיזמים פשוט צוברים עוד ועוד אדמה ריקה שהם מסרבים לבנות עליה. That's why in the past week, the streets of central Dublin were filled with young people staging a sit-down occupation, and the hashtag Take Back the Streets was trending. Many of the same young people who were the driving force behind the repeal campaign have had a taste of their power. They realize they can change society when they move into struggle. בשבוע האחרון, הרחובות במרכז דבלין התמלאו באנשים צעירים שארגנו לשבת כזה, כן, ברחוב, תחת ההשטג Take Back the Streets, שרבים מהאנשים הצעירים שהיו הכוח המניע מאחורי הקמפיין בעד הזכות להפלה, טעמו מהכוח של עצמם והבינו שהם יכולים לשנות את החברה כשהם נכנסים למאבק. Take Back the Streets is both a new struggle and the same struggle to build a different and better society. The movement was always bigger than abortion rights, but it also wasn't afraid to make concrete demands for the right to choose. Take Back the Streets, התנועה הזאת זה גם מאבק חדש, אבל גם אותו מאבק לבנות חברה טובה וטובה יותר ושונה. התנועה הזאת תמיד הייתה יותר גדולה מהזכות להפלה, אבל גם לא פחדה לדרוש דברים קונקרטיים עבור הזכות להפלה. North and south in Ireland, there's a deep longing for change, and the events of the past
while have shown us that the building blocks of a different society are in our hands, but it's not just in Ireland. Young people, workers, women and LGBT plus people all over the world are increasingly ready to cast off all the divisions and the heavy chains of the past and to fight for a socialist world based on real equality that we don't just inherit, but that we shape ourselves. גם בצפון וגם בדרום אירלנד יש תשוקה עמוקה לשינוי, והאירועים של העבר הראו לנו בו זמנית שאבני הבנייה לחברה אחרת נמצאות בידיים שלנו, אבל זה לא רק באירלנד. אנשים צעירים, עובדים, נשים, להטבפק ברחבי כל העולם, יותר ויותר מוכנים להשליך הצידה את כל הפילוגים ואת השלשלאות של העבר, להילחם עבור עולם סוציאליסטי שיהיה מבוסס על שוויון אמיתי, שאנחנו לא נירש אותו אלא שנעצב בעצמנו. So in closing, get organized, join the struggle, solidarity. אז לסיום, תתארגנו, תצטרפו למאבק, סולידריות. תודה רבה לאלינור, ועכשיו אני רוצה להזמין את סמח סלימה לדבר. טוב, ערב טוב לכולם, ותודה שבאתם ותודה שהזמנתם. אני ככה אחרי יום מטלטל מאוד, וסביר להניח שלא שמעתם על החדשות שלא הגיעו לשום עיתון ולשום פיד של פייסבוק, אבל היום שלי התחיל בתשע בבוקר, ערכתי קבוצה של נשים ערביות ממועצת הנשים בכפר טורען. זה כפר ש נולדתי בו בעל כורחי, הייתי אמורה להיוולד בכפר סג'רה והפכתי להיות פליטה בכפר טורען. סגרתי מעגל של פליטות של המון שנים ככה, וחזרתי לפעול עם האנשים שאותם מהם כאילו ברחתי לאוניברסיטה ולא חזרתי לכפר. כאמור אני גרה בכפר נווה שלום, וואחת סלאם, ואני פעילה ככה בזמני החופשי בארגון שהקמתי, ארגון נעם, נשים ערביות במרכז, ואני עובדת בקהילה שלנו הפלסטינית הישראלית בכפר הקטן. אבל אמא שלי הרימה את הדגל של הפמיניזם אחרי שיצאה לפנסיה, היא גילתה שאבא שלי ניצל אותה 32 שנים, שניהם מורים, והיא לא ידעה מה קורה בהם חשבון הבנק, ובגיל 65 היא פתחה, 56 סליחה, לא, 65 זה פנסיה, לא? היא פתחה חשבון בנק נפרד והבינה שהיא גידלה בת פמיניסטית, והיא נכנסה לתנועה קצת באיחור, אבל עשתה הרבה דברים שכאבו לאבא שלי מאוד. ואז היא הביאה את הקבוצה הזאת של נשים לסיור בלוד, כדי לדבר על הנשים ולחבר את הנשים הערביות מהצפון לנשים במרכז ולראות את ההצלחה שהנשים מובילות בלוד בנושא של מאבק באלימות נגד נשים ועמותת נעם, וזה גאווה של אימא. ובאמצע הדיבור היה רעש בחוץ, ונכנס נהג האוטובוס בבהלה לאולם, שהוא לא אולם, אבל חדר, ואמר שיש מישהו שהוא דקר את אחותו ברחוב, והוא רודף אחריה בסכין, והוא ראה את זה. וכמובן, זה היה באמצע המשפט שאמרתי שאנחנו מצליחות לעזור להרבה נשים, ולא כל הסטריאוטיפים שאתם שומעים על העיר לוד הם נכונים, וכן יש לנו מאבק בלתי נלאה בנושא של אלימות מגדרית ואלימות נגד נשים, וזה קרה בשידור חי. וקלקל את הנאום של הסיפור הצלחה. ובעקבות זה כמובן היה דיבור על זה שכמה החיבור הזה נחוץ, וכמה התמיכה הזאת של נשים מכל מיני מקומות אחת בשנייה להבין את המציאות חיים של נשים. האישה הזאת ניצלה
לשמחתנו, היא עבירה לבית חולים, ובמשך שעתיים הסתובבנו בעיר, והמשטרה הייתה בכל מקום, משמר הגבול, וזה חיפשו אותו גבר שרדף ודקר אותה בסכין. הבנתי בסוף היום שלא מצאו אותו, אני חייבת לציין, מעניין אם היה כאילו דוקר באמצע איזשהו עיר אחרת, לא היה מנוטרל תוך כמה דקות, אני לא יודעת, אבל בעיר לוד נוהגים בצורה אחרת בגבר אלים עם סכין. והדבר הזה לא הגיע לשום ידיעה, ניסיון רצח של, או ניסיון דקירה בשכונת רמת אשכול בלוד, לא הגיע לכותרות, אני מניחה. כולם עסקו בנאום של טראמפ והמסיבת עיתונאים אחרי הנאום של טראמפ, ובאיום האיראני וכל מיני דברים. אבל במדינת ישראל, רבותיי, נרצחות 25 נשים. נהגתי להגיד 20, אני בדקתי את הארבע שנים האחרונות, הממוצע הוא 23. לפי הסטטיסטיקות של הכנסת, 50% וגם שלנו, המשטרה הכחישה עד שיצא דוח המבקר האחרון, אבל חצי מהנרצחות במדינת ישראל הם נשים ערביות. אנחנו 20% מהאוכלוסייה, אבל 50% מהקורבנות. זה אומר שהסיכוי של אישה ערבייה להירצח הוא פי ארבע מאישה יהודיה, וזה לא הזיז הרבה, לא להרבה שרי משטרה וביטחון פנים, בטח לא לארדן, עד שפרסמנו את הנתון שלנו. זה לא נתון של כאילו סטטיסטי, היום יש לנו אסמכתאות, אבל עקבנו אחרי כל מקרה והבנו ש80% מרוצחי הנשים הערביות לא נתפסים, לא משלמים מחיר, התיקים נסגרים או לא נסגרים, אבל מישהו לא משלם את המחיר על רצח נשים. וכשהתחלנו לפעול בנושא הזה, כאילו נשים ערביות תמיד עשו הפגנות, תמיד היה טקס כזה שעשו בנשים נגד אלימות, זה הארגון הראשון והארגון אלפנר. מי שעוקב אחרי התנועה הפמיניסטית הפלסטינית בישראל מבין שאנחנו התחלנו בכלל את המאבק 30 שנה אחרי נשים פמיניסטיות בעולם. אנחנו היינו כאילו אחרי 48 בנקבה, עסקנו בתחומים הרבה יותר, זה וענייני נשים ואלימות נגד נשים לא כל כך הצלחנו להתארגן, אבל תמיד היה טקס כזה של אזכרה, שהוא מועתק לדעתי מהנרטיב היהודי של להדליק נרות ולהתאבל על נשים שנרצחו, שזה גם לפני המון שנים זה נחשב אקט מאוד מאוד נועז של להגיד שנרצחה אישה ובוא נעמוד נדליק נרות. אנחנו החלטנו שדי עם הנרות, זיהמנו יותר מדי את האוויר וצריך לשרוף משהו אחר. וכשאמרתי לעידה תומא פעם, כאילו חלס, يعني כמה פעם, מה זה המחאה העדינה הזאת של נרות? אז אמרה לי, מה את רוצה, לפידים? כאילו זה היה, אמרתי לה, אני רוצה צמיגים, לא לפידים, לחסום כבישים, והגיע הזמן. ואני רוצה, זה באופנה עכשיו תל אביב, אני רוצה בתל אביב, אני רוצה שיכאב ליהודים ושיבינו מה קורה לנו, זה לא, אי אפשר כאילו לעמוד בצומת עם נר ונר נשמה, כשאין נשמה. ואז התחלנו את המחאה, והסלוגן היה לא כאילו שנרצחות רק 10 נשים בשנה, 20 נשים ערביות ויהודיות, הפריימינג, הטרמינולוגיה, אמרנו 80% מרוצחי הנשים הערביות חופשיים ו100% מרוצחי הנשים היהודיות משלמים מחיר בכלא כמו שצריך. ואז הרמז הוא שיש אפליה ויש גזענות מסוימת במערכת אכיפת החוק. אז כמה שהתנועה הפמיניסטית הפלסטינית תעשה בנושא של פמיסייד ובנושא של רצח נשים, כשאין ענישה, שזה האלמנט הכי הכי משמעותי בהרתעה, והוא מופקד בידי היהודים בעיקר, הישראלים, כי כאמור לערבים אין, אנחנו לא כל כך שותפים במערכת אכיפת החוק, אנחנו מתלמדים עלינו ואנחנו כאילו הגוף שאוכפים עליו, אבל אנחנו לא חלק מהאכיפה עדיין.
ואמרנו שהחיים שלנו זולים יותר מחיי, כאילו אני שמח שווה פחות, החיים שלי שווים פחות מיעל ומיכל ואלנור, וזה לא בסדר. ואם מוחמד רצח את פאטמה, אז מוחמד צריך להיות בכלא, כמו שמשה שרצח את יעל. וזה משנה את כללי המשחק. ועלינו כמובן, עד לא שרפנו צמיגים, אבל שמנו גופה ברחוב, ומול הבית של ראש העיר פעם. ראש העיר שהוא ראש העיר לא שיהיה ראש עיר, כנראה יבחר שוב, ושהוא אמר, הוא אמר אחרי רצח ליליאן מסעוד, שהייתה אישה עמידה עשירה שלא נכנעה לכנופיות הפשע ולא רצתה לשלם דמי חסות, והסתבכה עם העולם התחתון מה שנקרא, ונרצחה בשכונת היוקרה של ראש העיר יאיר רביבו. והוא הזדעזע כל כך מהרצח, לא של אישה ערבייה, הוא הזדעזע מרצח של אישה ערבייה בשכונת היוקרה שלו. הוא אמר בשידור בוואלה טיווי שאי אפשר לרצוח נשים ערביות בשכונה שלי, שכונת היוקרה הנקייה שלי, יש להם את השכונות שלהם לעשות את זה. הוא אמר את זה, וזה היה כאילו מצולם, אז לא יכל להכחיש את זה. הוא אמר גם שלא יכול להיות שבעיר שלי יש, כאילו בשכונה שלי יש צצה מתקתקת, כלומר אישה ערבייה, ואני לא יודע מזה. והמשטרה אמורה לשלם את המחיר. אבל הוא סיכם בגדול מה גבר יהודי חושב על הערך של חיי של אישה פלסטינית בעיר שלו, שיש להם את השכונות שלהם, שכונות העוני, שגם ככה אנחנו משמרים אותם, זה שם הפשע אמור להשתולל ולזה, ולי כראש עיר אין לי אחריות, זה משהו תרבותי, כאילו האלימות צריכה לשמר בשמורת הטבע של האלימים. ואם הם בוחרים לעשות משהו לנשים שלהם, כאילו לא עניין שלי. ואז עשינו שרשרת אנושית של פצצות מתקתקות מהשכונת יוקרה שלו לתחנת רמלה, לוד, ותחנת המשטרה, וסיימנו בזירת רצח. ממש גנבתי את הסרטים הצהובים האלה של זה, של המשטרה, ושמנו גופה באמצע הרחוב, ואף אחד לא התרגש, והמדיה לא הגיעה, הגיעו הרבה אנשים מחול, וזה מדיה זרה, וראש העיר נאלץ להתנצל, לא הבין עד כמה האמירה שלו הייתה גזענית, עד שהוא התקשר כאילו לפני ההפגנה ושאל כאילו למה את עושה לי את זה ולמה זה, רק נבחרתי, מה את רוצה ממני? אמרתי לו אני כאילו אני לא שווה, אז אני, וזה מדינה חופשית כביכול, אז אני חופשייה לתקתק איפה שאני רוצה, ובחרתי לתקתק בשכונת גני יער, מה לעשות? ורציתי הרבה טיקטוקים יהודים איתי, לא היה הרבה הזדהות, ואז החלטנו, מה זה החלטנו? אין לנו מועצת העיר וזה, כאילו החלטנו זה כמה פעילות שהם עם פה גדול, זה המאבק. אז החלטנו לעברת את המאבק, כי היהודים האלה לא מבינים ערבית כנראה, בטח לא עכשיו, אחרי חוק הלאום, ורציתי מאוד להיות במה שעציתי מוקדם עם חוק הלאום, אבל אמרנו בסדר, הם לא מבינים את הבעיה, אז בואו נדבר בעברית, בואו נסביר להם איך נשים ערביות נרצחות. 90% מהנרצחות הערביות נרצחות באקדח, 80% מהנרצחות הערביות נרצחות על ידי רעול פנים שמישהו שילם לו כסף. אמרנו ש80% מהרוצחים לא נתפסים, בזמן ש100% מהיהודים בכלא, כאילו כשרוצחים אישה בסביבה שלהם. והחלטנו להוציא את הדברים האלה בעברית, בתוך תל אביב, כאילו, וממש להכניס את זה לזה. השתמשנו הרבה בנושא של ממש להביך, גם שוטרים, גם מקבלי החלטות, ולהפריך את כל סט הדעות הקדומות על רצח נשים, כמובן נושא של כבוד המשפחה, ואז הבאנו את המשפחה,
כאילו זה היה מאוד פשוט, אמרו כבוד המשפחה, כבוד המשפחה, אז הבאתי אבאות ואחים ואחיות, עשינו פורום של משפחות שהם בחיים, והבאנו אותם אז, אז לדנינו, אמרנו לו, אתם אומרים שהמשפחות לא משתפות פעולה, בבקשה, זה המשפחות של 6 קורבנות, וישבנו בכנסת, כדי לספר מה המשטרה לא עשתה, כדי לפענח את הרצח, והעידו אחיות איך הביאו את הודעות איומים שהמשטרה לא... הוכחנו שהמשטרה פשוט לא מתייחסת לרצח נשים כפשע מאוד מאוד קשה שצריך לפעול נגדו. אגב, מאז אותה ישיבה ב-2012 שר הביטחון או שר ביטחון פנים אסר על המשטרה למסור את המידע על פילוח מקרי הרצח לפי לאום, כי הם רגישים תרבותית ואי אפשר, וזה פוגע בשירותים המאוד רגישים של משטרת ישראל. יש לנו את זה בכתב, פשוט אמרו, אבל מאחר והמספרים לא גדולים אז עקבנו בעצמנו. עזר לנו מאוד דוח מבקר המדינה האחרון שאמר בפירוש שמשטרת ישראל כשלה בנושא של מאבק ברצח נשים. הבנו ש ושם ולא רק רצח נשים, רציחות בחברה הערבית, בזירה הפנימית של נשים ערביות הצלחנו לחבר, אני חושבת, את הנושא של רצח נשים לפשיעה בחברה הערבית, לנושא של פשיעה מאורגנת ופחות פשיעה תרבותית חברתית, כל הסט זבל הזה שנקרא כבוד משפחה, כי הבנו שנרצחים נשים וגברים בנשק הבלתי חוקי. לא היה קל להוכיח, פשוט לא, כאילו קשה, סליחה, לא היה קשה להוכיח שערבים, אין לנו מפעלי ייצור נשק. במדינת ישראל מי שמייצר נשק זה מפעלי הנשק ששייכים לצבא ולמשטרה, והנשק שרוצח נשים וגברים ערבים הוא נשק ישראלי כחול לבן שמוברח על ידי כנופיות פשע יהודיות וגנבים מהצבא שמזינים ונותנים את זה בזול. אני גם עוקבת אחרי המחירון, פעם חתיכה הייתה 50,000 שקל, היום יש בדיחה שמסתובבת שעם כאילו במחיר של מנת שווארמה אפשר להשיג נשק, ואגב זה נכון, עשיתי, התערבתי עם ילד בן 17 להביא לי חתיכת נשק ב-100 שקל, הביא לי אחת מפורקת שהוא הרכיב וידע איך להרכיב, והסחירות, אפשר להזכיר היום נשק. במקביל השכנות היהודיות שלנו התפתלו ונאבקו על עם קמפיין מאוד מאוד יפה של מאבטחים שרצחו את הנשים שלהם, והיה תופעה כזאת, ואז הם פתחו בקמפיין האקדח על שולחן המטבח, והם חייבו, אבל הערבים הם לא מאבטחים, אבל הגבר היהודי האלים שמאבטח והוא לוקח את האקדח הביתה, הסבירות שהוא ירצח או יעשה משהו בתוך הדבר הזה היא גבוהה, אבל הנשים הערביות הם במקום אחר, אז לא יכולנו לחבור לדבר הזה. הגברים הערבים הם לא בתעשיית הביטחון. מה שאני מנסה להגיד לכם, שתעשיית הביטחון או תעשיית הנשק בישראל אף פעם לא נעצרה, כל מפעלי הנשק הם עובדים 24 שעות ביממה. ישראל לא נלחמת, אין לה, לא היה, וזו התיאוריה שלי, עוד לא הוכחתי את זה, אבל זו תחושה, כי אני רואה, זה כמו עגבניות, כשיש עונה טובה אז יש מלא מלא עגבניות, אז זה מלא את הזה, ואז המחיר יורד, וזה מה שקורה. הנשק היום זמין לכל יד, וכל עוד הוא לא מכוון לראש הלא נכון, והוא לא שופך את הדם היהודי הזק, אז אפשר לעשות בו המון, ואנחנו רואים איפה הנשק הזה נמצא. ואנחנו רואים גם כשמדינת ישראל רוצה לעקוב אחרי חתיכת נשק, היא ידעה מה סוג הנשק שיש למלחם, איך קוראים לבחור הזה של נשאת מלחם שרצח אנשים בתל אביב, והם הגיעו לחתיכת הנשק, המספר הסידורי שלה, מה התגלגלות של הנשק ההוא לפני שהגיעו לרוצח עצמו. אז אי אפשר לא לשכנע שום כאילו אישה יהודיה או ערבייה או ערבייה כאילו שישראל יכולה אם היא רוצה, תעשיית הביטחון היא פה מסגשגת ומלמדים עולם. עכשיו בכל מקרה, כן, מה שאני רוצה להגיד שהוכחנו שאלף אנחנו חלק ממה שקורה. המאבק של רצח נשים הוא לא
מנותק ממה שקורה כאן. והזמנו, פתחנו את הדלתות בעצם, או את, אין שער להפגנה, אבל פתחנו את זה בכל פוסט, בכל מאמר שכתבנו על הנושא הזה, הזמנו אנשים ונשים להצטרף למאבק, וגם השווינו מה קורה לנשים בישראל, נשים פלסטיניות בישראל, לנשים בעולם. המצב שלנו יותר גרוע מהנשים ברשות הפלסטינית, שתדעו. אגב, לא רק בנושא של אלימות, גם בנושא של ייצוג, למשל ברשויות מקומיות, אין לנו רשות מקומית או רשת עיר או משהו כזה, ברשות הפלסטינית יש 5 כאלה. נאבקנו בשקד, למשל, אחרי 69 שנים במדינת ישראל, ולזה אני אחבור לדוברת הקודמת, על כוחות הדת והכוחות החושך, בוא נגיד, אני קוראת להם כרגע, שמתאחדים נגד נשים, חברי הכנסת הערבים מהתנועה האסלאמית, או המאוד מאוד קונסרבטיביים, מוצאים דרך דלת פתוחה ואוזן קשבת אצל ש"ס ויהדות התורה בכל מה שקשור לוועדות ההפלות, ונציג דת בוועדת הקבלה עבד אל חכים חאג' יחיא מהתנועה האסלאמית חבר לשי גליק, כאילו היריב הפוליטי שלו מהליכוד, בנושא של ועדות ההפלה, כדי לשים שייח או רב בתוך הוועדה להפלה, כדי שהשייח יגיד מה הוא חושב והרב יגיד מה הוא חושב שיש ברחם של אותה אישה ומה צריך לעשות עם העובר. והם הגישו הצעה ביחד, אין להם שום בעיה, ובחוץ לכנסת מפגינים, זה מפגיד נגד הריסת בתים, וזה על יהוד ירושלים, ועל הר הבית הם רבים על אקסה, אבל על הרחם שלנו הם סחבקים ואחלה שיתוף פעולה. איילת שקד חברה לחבורת השייחים בחברה הבדואית כדי לאשר להם, לאשרר להם בעצם 4 מקרים מיוחדים כדי להתחתן עם אישה שנייה ולהכשיר בעצם ולסלול את הדרך לגברים בדואים פוליגמים. ואחד מהמקרים זה אם האישה חולת נפש, אז הוא יכול להתחתן עם מישהי אחרת, או שאם האישה התאלמנה וגיסה מאוד מאוד רוצה לעזור ליתומים והוא חייב להתחתן איתה כדי לעזור לאחיינים שלו, אז הוא כן יכול להתחתן. וכל מיני מקרים מאוד מאוד קשים, שפשוט יש גבר שצריך להציל את האישה הזאת מהתפרצות מינית שתהיה לה אחרי שהיא תתאלמן. ומדינת ישראל כתבה את זה בדוח של 300 עמודים שאני ואתם ממנו, והממשלה הצביעה על התוכנית הזאת, ושקד בכנסת פשוט ציטטה את השייח אבו דעאבס, שהשייח הכי הכי כאילו קיצוני בתוך החברה הערבית, ופתאום הם חברים, הכל בסדר. חברו ביחד אנשי הדת משני הכיוונים כדי להילחם בנושא של העלאת גיל הנישואים למשל. שקד, כאילו מדינת ישראל, בזמן שיש בעולם הערבי קאדי, או בפלסטין יש 7 שופטות בית דין שרעי, במדינת ישראל התנגדו לרפורמה הזאת 69 שנים, נלחמו ונאבקו הנשים הפמיניסטיות הערביות כדי לאפשר להכריח בעצם את מדינת ישראל למנות קאדיה בבתי המשפט. ומי שהתנגד, מי כמובן הרבנות והזה, מה אכפת לכם כאילו שיהיה קאדיה בבית דין שרעי, כמובן, כי זה פתח לשטן, ואנשים החרדיות ירצו דייניות וירצו הרבה דברים. ואני חייבת לסיים, ואני כנראה שלא אציית לזה, אבל אני אנסה. בכל מקרה, חברים, אם נבדוק ונפשפש בכל מאבק, אני מאוד מאוד, אמרו לי פעם שכדי לעשות בלגן, לא צריך הרבה, אפשר פשוט לעשות בלגן, צריך 2-3 אנשים שלא מפחדים ממעצרים או מתקשורת. אבל כדי לשחרר את הנשים הערביות ואת הנשים בכלל מהפטריארכיה, מהדיכוי של הממסד הדתי והממסד הקפיטליסטי, והממסד שממש מוצץ בעצם את החירויות שלנו על הגוף שלנו ועל החיים שלנו ועל הרחם שלנו, ממש ממש צריך להתארגן, וצריך להיות הנודניקויות האלה
לא מפחדות מכלום, אבל יש לי חדשות טובות בשבילכם. גברים ערבים הם מאוד עוקבים אחרי מיטו, והם מפחדים גם היום מהגל הפמיניסטי שיגיע, והם, אני חושבת שרוב האנשים או הגברים שרוצים להישאר בפאבליק ספייס או בספירה הציבורית היום, יש להם איפשהו מתחת לגלימה הפטריארכלית, יש בגד ים פמיניסטי מאוד צבעוני ולהוט שהוא יוצא מתישהו, ומפחדים משיימינג, ואני קוראת להם המוכתר, אתם יודעים מה זה מוכתר כמובן, אז המוכתרים החדשים שלנו הם מאוד מאוד בעד המיטו, והיום לא פגשנו, אמרתי למה החברה שלי כאן, שכל המועמדים האלה שעכשיו יש ראשי רשויות ובחירות וזה, ואנחנו מנסים ככה לדחוף נשים להיות במועצות, לא רוצים הכנסת, במועצות המקומיות ובשלטון המקומי, ואנחנו רואים שיש ממש מהפכה, שנשים כאילו אומרות את דבריהם ומגישות מועמדות, ופתאום כל השבטיים והאנשי עסקים וזה, יש להם אישה בצד ויש להם מועמדת אישה, וכל שייך שוביניסט אלים מצהיר על עצמו אני פמיניסט, ויש אחד באחד מהישיבות אמר, הוא לא אמר פמיניסט כי אני לא יודע, אז אמר אני מניפיסט, אז שלא תחשבו אני בעד נשים, אז אמרתי לא משנה איך אתה אומר את זה, העיקר שאתה מבין שבמועצה הבאה תשב לידך אישה והיא לא תהיה שם כדי לעשות לך קפה, אלא לעשות לך סדר ושיעור איך באמת אפשר לנהל חיים ביחד. אז כדי לשחרר את עצמנו חברים, אנחנו צריכים להתארגן וצריכים לתרגם גם את המאבק, וצריך לפתוח את הדלתות אחת לשנייה. אני רוצה לעשות פרסומת ש... כל מה שקורה גם בעקבות חוק הלאום, ויש דברים מדהימים שקורים, שפותחים את החסמים שהיו בפנינו, כתנועה פמיניסטית פלסטינית ותנועה פמיניסטית יהודית ישראלית, הבנו שאנחנו באותה סירה בעצם, ובפעם הראשונה חברנו יחד 13 ארגוני נשים ערביות ויהודיות, דבר שממש נרתענו ממנו בעבר, ואנחנו מארגנים מחאה בדצמבר, בשלישי לדצמבר, אוהל מחאה ערבי יהודי נגד רצח נשים, בשלישי לדצמבר, זה יהיה אחרי היום הבינלאומי למאבק באלימות נגד נשים שנופל בסוף נובמבר, אבל אתם בטח תשמעו על זה, וזה יהיה הפעילות הראשונה בעצם של נשים ערביות ויהודיות ש... מאחדות כוחות במאבק, ואני חושבת שזה גם סימן שהגענו למקום של יותר בשל ולהבין שאין לנו מנוס מלבד לשתף פעולה נגד המגיפה הזאת, וזהו, תודה. אז תודה לשמח שהתחילה האמת עם חדשות מאוד קשות, אבל סיימה ברוח חיובית ואופטימית על המאבק. ועכשיו ראומה שלזינגר תדבר. טוב, היי, ערב טוב. אני אגיד גם, זה תודה על ההזמנה ותודה על ההזדמנות לדבר פה. באמת יצא ערב מאוד... מרשים ועמוס, כאילו על כל אחד מהנושאים אפשר לדבר מלא. אז אני באה לפה כרכזת איגוד מקצועי במטה מרכז בכוח לעובדים. אני איזה חלק. טוב, אז אני באה, בעצם אני אדבר היום על התפקיד שלי כרכזת איגוד מקצועי במטה מרכז של כוח לעובדים. מה שזה אומר זה שאני מלווה ועדי עובדים פה באזור מטה מרכז בתל אביב בארגון, בין אם זה ועדים, עכשיו אני פתאום שומעת את עצמי. כן,
בין אם זה ועדים מקומיים, למשל יש לנו חברת שורקום, חברות פרטיות שמאורגנות, ועדי עובדים בחברות מקומיות בשורקום בכפר סבא, או מוסדות תרבות חולון בחולון, בין אם זה ענפים ארציים שאני מלווה את הוועדים המקומיים שלהם, למשל אגד תעבורה, נהגי האוטובוס של אגד תעבורה, שאני מלווה את סניף נתניה ושפירים פה. אני אדבר במיוחד על אחד הוועדים שאני אוהבת לדבר עליהם הרבה, זה ועד עובדות הצהרונים בירושלים, אותו אני מלווה 4 שנים. אני אקח אותו כאיזושהי דוגמה, אני חושבת שתיתן תמונה, איזושהי התמקדות בדוגמה לוועד עובדות למאבק פמיניסטי מקומי, שנראה לי מאפיין גם את שוק, שאפשר יהיה להסתכל דרכו על מאפיינים של שוק התעסוקה ועל מדיניות הרווחה וללמוד ממנו קצת אולי יותר. קשה לי אבל להגיד, לדבר פה רק על מאבקי עובדים ועובדות, כשאנחנו מדברים על פורום, על מאבקים פמיניסטיים, אני חייבת להגיד במילה אחת קטנה, למרות שהזמן הוא קצר, על מאבק אחר שהייתי מעורבת בו בשנים האחרונות, והוא נורא מעניין ומרתק, זה מאבק, המאבק בסחר בנשים ובזנות. בעצם ב3 שנים האחרונות אני מעורבת במאבק הזה, לפני כשנתיים, במשך שנתיים ניהלתי את מטה המאבק בסחר בנשים, שמקדם את חוק הפללת הלקוחות זנות, אחד המאבקים לדעתי מעוררי ההשראה של השנים האחרונות בתחום הפמיניסטי, ומאבק מאוד אפקטיבי שהיה, ושווה, והוא גם מורכב, ושווה יהיה לדבר עליו בהזדמנות אחרת כשתהיה אפשרות, אבל ככה קשה אפילו לא להגיד את זה, כי אני חושבת שזה היה מאבק שמאוד, שהצליח גם ליצור חיבורים וגם לדבר שפה מורכבת בתחום הפמיניסטי בישראל. זהו, אז שוק התעסוקה, שוק התעסוקה ונשים בשוק התעסוקה, אני אגיד, עוד משהו אחד שחשוב לי להגיד על מאבק הצהרונים ומאבק, בכלל מאבק המטפלות, למה חשבתי להביא את זה כדוגמה להתמקד בה. אנחנו, זה שנה, זה הולכת להיות שנה שאנחנו נשמע הרבה על מטפלות הגיל הרך, אנחנו כבר שמענו בחודשים האחרונים על מטפלות הגיל הרך, תמיד אנחנו שומעים על מטפלות מתעללות ועל כל מיני מקרי קיצון נוראים, ומצד אחד, מצד שני אנחנו שומעים על כל מיני תוכניות מדהימות, נטו משפחה של כחלון, ושופכים המון המון כספים סביב הגיל הרך והקלות להורים צעירים בתחום הזה, ואף פעם לא מדברים על העובדות עצמם, מעט מאוד מדברים על תנאי ההעסקה שלהם, וזה חלק בלתי נפרד, וחשוב לי שתכירו את זה, חשוב לי שאנחנו כפעילים חברתיים תדעו על מה אנחנו מדברים כשאנחנו מדברים על הנושאים האלה, וזה נראה לי הזדמנות טובה. אז כמו שאלינור אמרה יפה, כששוק התעסוקה הוא פוגעני, אז הוא פוגעני בעיקר, הוא פוגעני לכולם, אבל הוא פוגעני גם לנשים, ובטח לנשים מוחלשות, הוא פוגעני לפלסטינים, הוא פוגעני ללהט"ב, אבל גם לנשים, וצריך להתמקד, ונתמקד בזה. אם מדיניות הרווחה קורסת, אז נשים יושפעו מזה במיוחד, ואפשר לדבר על זה, וחשוב לדבר על זה. נשים עדיין מופלות לרעה בשוק התעסוקה, הן עדיין מרוויחות, זה כאילו אנחנו יודעים את זה, אבל בפועל זה אשכרה קורה, שנשים מרוויחות פחות מגברים בשכר השעתי, בשכר הממוצע, יותר נשים מועסקות במשרות חלקיות, יותר נשים מועסקות בהעסקה עונתית, אין להן משכורות של פחות מ-12 משכורות בשנה. רציתי להביא קצת נתונים של, יש מדד מאוד טוב, מאוד מעניין של מכון ון ליר, מדד השוויון, הם בודקים מדי שנה, בודקות, מדי שנה, אגב עובדי מכון ון ליר מוגדים בכוח לעובדים, מודדים מדי שנה את השינויים באי השוויון בפערים לאורך זמן בין נשים וגברים, מדי שנה הם מפרסמות את הנתונים האלה וזה מאוד מאוד מעניין, האם באמת משתנה או לא משתנה הפער בין אנשים וגברים בכל מיני תחומים, בהרבה מאוד תחומים וגם בתחום שוק התעסוקה. אז ככה אני אזרוק כמה נתונים משם, נתונים שמבוססים על נתוני הלמ"ס ועל עבודת מחקר מאוד יפה. אז ככה רק כמה נתונים מעניינים.
מספר הנשים שמועסקות במשרה חלקית, כשליש מהנשים, 550 אלף נשים, לעומת 250 אלף גברים, מתוך שוק ה... מתוך כוח העבודה הפוטנציאלי, כ-60 אחוז מועסקות מתוך כוח העבודה הפוטנציאלי, כשגברים 70 אחוז, אז יש הרבה יותר אבטלה בקרב נשים, השכר החודשי הממוצע הוא רק 68 אחוז, של נשים מהשכר הממוצע של הגברים. אם בשנת 2015 נשים מרוויחות בממוצע 7,655 שקל בחודש, לעומת 11,219 שקל בחודש של גברים. בשכר השעתי הפער הוא קצת יותר נמוך, הוא 50 שקל לשעה של נשים ו-59 שקל לשעה לגברים. ונראה לי שהתופעה המעניינת יותר, או שגם תכף תבוא לידי ביטוי במאבק של עובדות הצהרונים, זה כל העולם של הבידול התעסוקתי, ההתרכזות של נשים באותם 10 מקצועות, או יותר נכון אפילו באותם 3 מקצועות שבהם רוב הנשים, שרבות מהנשים מועסקות. 30% מהנשים בישראל מועסקות ב3 תחומים עיקריים, עובדות הוראה, מטפלות ועובדות מזכירות, ש באותם המקצועות רק 1.4% מהגברים מועסקים, מקצועות שהם נשיים באופן מובהק. רוב הנשים, לא רק ש-30% מהנשים עובדות במקצועות האלה, בקרב המקצועות האלה נשים הם הרוב המוחלט, ברור לנו, מורות, מטפלות של הגיל הרך ועובדות מזכירות, זה כאילו goes without saying, אבל זו תופעה שהיא מטורפת בעיניי, והיא ממש משפיעה רבות על תנאי העסקה ועל הדינמיקה בכלל של שוק התעסוקה שלנו. אז כן, אז בתוך זה אני אצלול ככה לענף הגיל... אני צריכה קצת זמנים, אני עליי שעון. יש לך עוד 4 דקות. מדהים, אוקיי, לא מספיק בכלל. אז עובדות הצהרונים בכוח לעובדים, מי שלא מכיר, זה ועד של 900 עובדות שעובדות כגננות וסייעות במסגרות הצהרונים של אחרי הלימודים, בין השעות 2-4.5, הם עובדות 3 שעות ביום, בין 2.75 ל-3 שעות ביום, הן מפעילות בעצם את הצהרון בתוך גן הילדים. באמצע היום, 3 שעות, הן מרוויחות בין 2,500 שקל בחודש ל-3,500 שקל בחודש, אחרי התארגנות שהיא כבר 5 שנים, שהיא אחרי הסכם קיבוצי ראשון שהביא לתוספות משמעותיות, תוספות ותק, תוספות בשכר השעתי, בונוסים וכן הלאה, וזה הסכום, זה סכומי השכר שהן מרוויחות. הן מועסקות במשרה חלקית כאמור ובהעסקה עונתית, 10 חודשים, בשני החודשים של יולי-אוגוסט הן יוצאות לחופשה ללא תשלום, או מועסקות באופן חלקי בקייטנות. אם דיברנו על כך שנשים מועסקות, שהרבה מהנשים מועסקות ביותר ממשרה, נאלצות לעבוד ביותר ממשרה אחת, זה עוד בלי להזכיר את העבודה הנוספת, את העבודה שלא משולמת בבית, שגם כן דוברה קודם, האחריות על גידול הילדים והאחריות על משק הבית, אז מי שעובדת 3 שעות ביום, ודאי וודאי חייבת לעבוד בעוד עבודה. הרבה מהם הם סייעות בבוקר גם, הם מדריכות חוגים בבוקר, הם מטפלות בזקנים בבוקר בעוד עבודות, ובעצם מג'גלגות כל יום בין 2 מקומות עבודה לפחות. הם עובדות הצהרונים בירושלים, הם נשים חרדיות, חילוניות, הם מקשת הציבור היהודי בירושלים. בשנים האחרונות, כשיש 400 מסגרות צהרונים במגזר הממלכתי והממלכתי דתי במערכת החינוך היהודית בירושלים, במגזר הערבי היו בערך 4 או 3 מסגרות צהרונים. בשנה האחרונה יש קצת יותר, אבל הפער מעניין, ועוד קצת נדבר על זה, גם אפשר לדבר על זה אחר כך בעצם, מה זה הצהרונים המסובסדים האלה, צהרונים שבעצם המדינה מממנת אותם, לפחות בחלק מהמקרי, בחלק מהעלות שלהם, ובשיתוף עם, כשההורים משלמים חלק נוסף. אז הוועד הזה השיג הישגים מאוד מאוד מרשימים בתוך המציאות הזאת של תנאי העסקה, ועדיין צורת העסקה
מופרכת לחלוטין בעיניי. אחד ההישגים המשמעותיים של הוועד היה הגנה מפני פיטורים, ובעצם ניסיון ליצור קצת יותר שימור של עובדות. אחד מהמאפיינים היותר בולטים של העסקה מסוג כזה, זה תחלופה מאוד מאוד גבוהה. בין שליש לחצי מהעובדות של עובדות הצהרונים מתחלפות מדי שנה. זה אומר שזו עבודה הכי זמנית בעולם. אנחנו מדברים על עובדות שעובדות שנה אחת, וכעבור שנה מוצאות עבודה אחרת. מאוד קשה להחזיק בעבודה הזאת לאורך זמן. בעצם אחד המאפיינים של התחלופה הזאת ושל צורת העסוקה הזאת, זה התייחסות לעבודה כאל משהו שהוא כאילו לא מקצועי. עבודות גננת הצהרון היא גננת או סייעת, רבות מהם יש להם איזושהי הכשרה בתחום הזה, או חלקם גם כן עם ותק, בין אם הם עבדו בעבר כגננות ועכשיו הם עובדות בגננות, כגננות צהרון. אבל אין הכרה בדבר הזה. מכרזים של מכרז של משרד החינוך שבעצם קורא לרשויות המקומיות להפעיל את הצהרונים, לא מכיר בזה כאיזשהו מקצוע, אלא מתייחס אליהם כמדריך, מדריכת צהרון או מדריך צהרון ליתר דיוק. ודאי ודאי נמנע מלקרוא להם גננות, או נמנע מלעודד העסקה, כן, אני אקצר, או נמנע מלקרוא לעודד העסקה של גננות של משרד החינוך, כדי לא חלילה ליצור איזשהו אחריות או קשר של משרד החינוך לאותם העסקה. העסקה היא בעצם באמצעות מפעילים ועמותות פרטיות. בעצם מערך מופרט לחלוטין שמשרד החינוך מתקשר עם הרשות המקומית, שמתקשרת בעצמה עם המפעיל שהיא חברה ללא מטרות רווח ושהיא מעסיקה את הצהרונים, ככה כדי ליצור כמה שיותר מרחק בין המשרד לעובדת. אז המאבק שלה, אני ככה אקצר ואיך אני מבינה את זה, המאבק של עובדות הצהרון, של עובדות הצהרונים, הוא מאבק שהוא של נשים במקום העבודה של נשים. הוועד מורכב משמונה נשים בהחלט מאוד מעוררות השראה, שפועלות יחד במציאות מאוד פוגנית ומאוד ככה מורכבת, כדי להיות מאוד, מאוד מחוברות לשטח ועושות עבודה מאוד גדולה של בנייה של ההנהגה שלהם וצירוף עוד ועוד עובדות לתוך המאבק הזה. ומאבק יומיומי מול אותם מעסיקים שהם נמצאות במסע ומתן לשיפור תנאי העסקה שלהם, מול הגורמים השונים, מול העירייה ומול המנהלים. המאבק הוא לא רק על תנאי העסקה של העובדות, הוא בעצם מתחבר גם למאבק הפמיניסטי שכמו שאלינור אמרה קודם, שככל שהצהרונים האלה יתפקדו כמסגרת בריאה וכמסגרת שהיא איכותית, שהעובדות נמצאות, שההורים יכולים לשלוח את ילדיהם בביטחון, כך יותר ויותר אנשים יוכלו להסתמך על המערכת הציבורית כמערכת שבעצם מספקת את החינוך הראוי לילדי הגיל הרך. הנשים האלה מאפשרות בעצם לאלפי נשים אחרות לצאת לשוק העבודה ולהשתלב בו. הצהרון הוא בעצם המשלים של מערכת החינוך הרשמית שמסתיימת בשתיים, אבל כדי שאישה תוכל לסיים את עבודתה בשעה סבירה ולאסוף את הילדים כשהיא מסיימת באמת את עבודתה, היא צריכה להשתמש בצהרון הזה, והצהרון הזה בעצם מאפשר לעוד ועוד נשים להשתלב באופן מהותי בשוק העבודה. אבל ככל שהמערכת הזאת היא תחת קריסה מתמדת ותחלופה וחשש כל הזמן ממי הם אותם, כמו הביקורת הזאת שאנחנו שומעים כל הזמן על מי הם אותם המטפלות, המתעללות או כן הלאה, שהצהרונים האלה זה רק בייביסיטר, אז יותר ויותר אנשים חוששים לשלוח את ילדיהם למערכת הציבורית או המסובסדת. אז בעצם אותם אנשים שהם בעצמם חשופות לתנאי העסקה מאוד פוגענים, מאפשרות לנשים אחרות לצאת לשוק התעסוקה. אז משפט אחרון, יואלי. אז אנחנו בעצם מדברים על, כאילו מה שממש לא הספקתי לדבר, או שאני חשוב לי בכל זאת להגיד, זה שאנחנו
המאבק של הצהרונים הוא לאורך כל הדרך, הוא מאבק גם על תנאי העסקה של העובדות ועל שיפור של המעמד שלהם, אבל הוא הולך יד ביד עם המאבק שלנו לנקיחת אחריות של, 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 של המדינה על מערכת הרווחה ועל מערכת החינוך של הגיל הרך. כל עוד אנחנו נמשיך להיות במערכת שבנויה טלאי על טלאי, בתוכניות ש... נפתחות ונסגרות, פה יש כחלו נטו משפחה צהרונים, לא יודעת למי מכם יש ילדים בגנים בגילאים האלה, אבל כל פעם אנחנו שומעים על תוכנית אחרת שנפתחת ונסגרת, והעובדות הן לגמרי שקופות בתוך הדבר הזה. כל עוד המדינה לא תיקח אחריות אמיתית על החינוך של, של ילדי הגיל הרך, ותיקח אחריות אמיתית על תנאי העסקה שם, הנשים שמפעילות את את המערכת הזאת לא יישארו, לא תהיה להם את ההזדמנות בעצם להתמקצע בתחום, לתת מעצמם ומכל מה שכל היכולות, הרי זה אחד המקצועות הכי קשים, להיות אחראית על 30 ילדים בשעות הכי קשות של היום, בסיטואציות פגיעות מאוד ומאוד משמעותיות, זה אחד המקצועות היותר מורכבים וקשים. כל עוד לא נתייחס לזה כאל מקצוע, לא נתייחס לתנאי העסקה שלהם, נאפשר להם תנאי העסקה ראויים, גם לא נוכל לשלוח את ילדינו לשם בביטחון, או שנאלץ לפנות לתוכניות פרטיות מאוד מאוד יקרות. ובעצם זה הדינמיקה שקורית. משפט אחרון לחלוטין. זהו, בהצלחה. אני חושבת שתעקבו אחרינו ותהיו איתנו. זהו, תודה. ובכל זאת אני רוצה להגיד תודה לאיריס, יושבת ראש, שהציגה את הדיון. תראה לנו ככה בקצרה את הרקע של התקופה. של מרד בינלאומי, כמו שכבר דיברנו, נגד סקסיזם, נגד שמרנות ונגד הומופוביה. וגם אני רוצה להגיד תודה לדוברות שהיו לפניי, לאלינור, לסמח סלימי, לרעומה שלזינגר, שסיפרו לנו על המאבקים הבאמת חשובים שאתן מעורבות בהם. חשוב לזכור שבאמת את כל הזכויות שלנו השגנו רק בזכות מאבקים כמו אלו שהן מעורבות בהם. שום זכות שאנחנו נהנות ממנה היום, לא משנה אם זה אפילו הזכויות הכי בסיסיות ופורמליות, כמו הזכות להצביע, להתגרש או לפתוח חשבון בנק, אנחנו לא קיבלנו את הזכויות האלה בחינם, אלא רק במאבקים מקשים מהשטח. בגלל זה אני מאוד מתרגשת להיות היום בכנס סוציאליזם, זה באמת כנס מאוד נחוץ שמדבר ברצינות על המאבקים מהשטח, בזמן שעדיין האינטרסים של האנשים העובדות מהשורה ושל האנשים העניות נדרסים על ידי קומץ של אליטות חברתיות וכלכליות. אנחנו בתקופה עם המון הזדמנויות למאבק לשוויון מגדרי, עם התגייסות רחבה של נשים וגברים למחאות אנטי-סקסיסטיות ופרולטאביות. משאל העם באירלנד ושביתת הנשים בספרד, אולי הדוגמאות הכי טובות לזה, גם דיברה על זה מקודם אלינור. אבל אני חושבת שגם בארץ אנחנו רואות התגברות של המאבק בשמרנות המינית, אם זה התסיסה החברתית הגדולה סביב הקמפיין של מיטו, שכך התייחסו לזה גם... סמך סלימה וגם איריס, גם צעדות השרמוטות עם אלפי צועדות זוהמות שמוחות בשורה של ערים נגד תרבות האונס, מצעדי גאווה המוניים, עצרת ענק נגד האפליה בכיכר רבין שגם כבר דיברו עליה גם בפאנל הקודם, התארגנויות ראשונות של צעירות בבתי ספר סביב מחאת המכנסיים הקצרים, בדרך כלל התארגנויות יותר קטנות ויותר ראשוניות, אבל אני חושבת שזה גם כן מצביע על הדור החדש שנכנס למאבק ושבפעם הראשונה מתחיל להתארגן למאבק נגד יחס מפלה של הנהלות, כמובן באישור ובתמיכה של משרד החינוך ושל הממשלה. בעצם הרשימה נמשכת ונמשכת של כל ההתארגנויות מהמאבקים שהם באמת מצליחים לייצר שינוי. הם מפעילים לחץ על הפוליטיקאים, הם משנים את הסדר יום של התקשורת, והם מייצרים גם שינויים דרמטיים חברתיים בדעת הקהל. הם גם עוזרים לעורר למאבק עוד קבוצות של נשים, מאות שכבות, ממש כמו פטריות אחרי הגשם. אנחנו רואים שזה מגיע אפילו לנשים שנמצאות בשכבות שיש בהם את הכוחות השמרניים הכי חזקים בחברה,
סמך הזכירה את הניסיון של נשים קדיות להיכנס לתוך הממסד הדתי באסלאם, ואנחנו גם ראינו את זה עם הריצה בבחירות של מפלגה של נשים חרדיות, גם הזכירה קצת את הקשר, וב-2015. עם כל ההישגים האדירים של המאבקים בשנים האחרונות, אנחנו, נשים עדיין נמצאות, סובלות מהרבה בעיות, כמו שכבר הזכירו לפניי, הן הנושאות העיקריות בנטל של עבודה לא משולמת בבתים, הן עדיין סובלות מאפליה, מאי שוויון, משכר נמוך, וגם כמו שראומה אמרה, אנחנו מרוויחות פחות מ-30% בממוצע מהשכר של גברים, סובלות עדיין מהטרדות מיניות ומאלימות בתוך המשפחה, ואני חושבת שחשוב לשים לב שיש גורמים שמרניים בחברה שנהנים מהבעיות האלה ועובדים קשה כדי לשמר אותן. גם סמך התייחסה לזה בכמה נקודות, וגם התייחסה לזה אלינור. אני רוצה להתייחס, אני חושבת, לקבוצה שנהנית ראשונה מהמצב הזה, ואני חושבת שזה שנהנים ראשונים כאילו מהפלאה של נשים, ואני חושבת שזה בעלי העסקים הגדולים שמשלמים משכורות נמוכות לעובדות ומגדילים את השיעור רווח שלהם בצורה הזאת. הבעיה של שכר לא שווה לנשים ושל שכר נמוך לעובדות ולעובדים בכלל היא בין הבעיות היסודיות ביותר שיש בחברה, וגם בין הבעיות היסודיות ביותר שיש לנשים. השכר הנמוך לנשים מנמיך את המעמד של הנשים בכל תחום מהחיים ולא רק בכלכלה. הוא כובל נשים לעבודות הביתה לא משולמות, בגלל באמת שעדיף לשלוח את הגבר שמרוויח יותר ברוב המקרים, וזה גם משמר את החלוקה המגדרית הבינארית של תפקידים בחברה, אבל גם ויותר גבוה מזה גורם לנשים להיות תלויות בבעלים שלהם, ולהיות יותר פגיעות לאלימות במשפחה. נשים השיגו במאבקים, כמו שציינתי מקודם, המון הישגים, אבל השאלה אם באמת נשים מצליחות, אם רוב הנשים מצליחות ליהנות מההישגים האלה. יש הרבה זכויות שהשגנו שהן בסך הכל זכויות פורמליות על הנייר, אבל השאלה היא עד כמה אני יכולה ליהנות מהזכות להחזיק בחשבון בנק, אם שאני נכנסת לחשבון בנק הזה, מה שמופיע זה פשוט מינוס אדום והרבה מספרים אחר כך, ובסך הכל חובות. אם אנחנו יכולות ליהנות מהרבה מהזכויות האלה, אם זה מהעובדה שהטרדות מיניות ואונס ורצח של נשים זה דברים לא חוקיים, אבל עדיין כל המערכת של המדינה, במיוחד שמדובר בפלסטיניות, לא מגבה את הנשים, וככה גם תרבות האונס. ושאלה היא עד כמה אנחנו באמת נהנות מכל ההישגים הפורמליים האלה. אני חושבת ש יש הרבה דברים שכן זכינו להם ואנחנו יכולים ליהנות מהם. אני חושבת שחשוב מאוד שנאמץ דרישות חברתיות ודרישות סוציאליסטיות בשביל שבאמת כל הנשים יוכלו ליהנות מהן בצורה כמה שיותר מלאה. וזה גם עוד סיבה להעריך את הפעילות של רומה בכוח לעובדים, ארגון שנאבק בתופעות של העסקה קבלנית ושל תנאי עבודה ירודים שפוגעים קודם כל בנשים. התקשורת הממוסדת וחברי כנסת ליברליים מהממשלה מנסים לטשטש את החלק שיש לשיטה הקפיטליסטית בקידום של שוביניזם ובשימור של הפערים בין נשים לגברים. בשונה מהם, אנחנו במאבק סוציאליסטי מתעקשות לקדם דרישות חברתיות וסדר יום של פמיניזם סוציאליסטי בכל המאבקים שאנחנו מעורבות בהם. הרבה פעמים שאנחנו מגיעים למאבקים, אנחנו מתמודדות מול גישה שמנסה לעשות דפוליטיזציה למאבק הפמיניסטי ולנתק אותו ממאבקים חברתיים נוספים. זאת גישה שבשנים האחרונות נעשתה יותר נפוצה, ואנחנו נפגשים בה גם הרבה מאבקים שהם לאו דווקא היו מוגדרים בתור פמיניסטים. זה היה למשל מאוד בולט בהפגנות הגדולות נגד השחיתות, שהיו שם הרבה שלטים שרשום עליהם לא ימין ולא שמאל. אני באמת מבינה מאיפה הגישה הזאת מגיעה. הרבה אנשים שנכנסים בתקופה הזאת שיש בה הסתה חזקה נגד השמאל רוצים לראות מאבק המוני ומפחדים לנקר שכבות רחבות עם פוליטיקה שהיא לכאורה מפלגת.
ואני כן מסכימה איתם שצריך להנגיש את המסרים שלנו לשכבות הכי רחבות, כדי לשכנע את הציבור להצטרף למאבקים שלנו. אבל אני חושבת שהגישה הזאת של לא ימין ולא שמאל, ושל הפרדה של המאבק הפמיניסטי ממאבקים חברתיים אחרים, ובעיקר מהמאבק הרחב נגד הממשלה, היא בעצם חוטאת למטרה הזאת. לדעתי היא משחקת לידיים של הפרד ומשול, שהממשלה המושחתת של נתניהו מקדמת כחלק מהמדיניות שלה, שהיא מדיניות סקסיסטית, גזענית ולהט"בופובית. זה דברים שגם נגענו בהם בפאנל הקודם. אבל המדיניות של ייבוש של תקציבים חברתיים, סליחה, כולל של מקלטים לנשים מוכות, של דחיקה לעוני של נשים, פגיעה בתנאים של העובדות הסוציאליות, המורות, האחיות בבתי חולים, המטפלות, כמו שכבר דיברו כאן, וכמובן תקציבי ענק שמגיעים לרבנים שמסיתים נגד נשים ולהט"ב, זו מדיניות שהיא פוגעת קודם כל בנשים. הדרך היחידה לקחת את המאבק הפמיניסטי קדימה היא לבנות אופוזיציה ברמה הארצית מתוך המאבקים החברתיים, שתציב אלטרנטיבה אמיתית מול הממשלה ומול שלטון ההון. סביב אלטרנטיבה שמאלית כזאת יהיה אפשר להקים תנועה שתליב שכבות רחבות הרבה יותר מאשר מאבק שמובילים אותו הנהגה שמקדמת רק אג'נדה צרה ולא פוליטית, בגלל שזה דווקא מדבר על הקשיים האמיתיים של ציבור העובדות הרחב שמתקשה לסגור את החודש ומתמודד מול גזענות, סקסיזם ורעות חולות אחרות. חלק מהמאמץ לבנות תנועה פמיניסטית לוחמנית וחזקה יותר, אנחנו מקדמות בשנים האחרונות את הקריאה ליום שביתת נשים ארצית חזקה. אנחנו רואות איך בשנים האחרונות, כחלק מהסלמה במאבקים חברתיים, הקריאה הזאת נעשית יותר פופולרית. איריס הזכירה את שביתת הנשים העוצמתית בספרד, וגם בישראל הרעיון של שימוש בכלי השביתה צובר יותר ויותר תאוצה. אגודת הלהט"ב לא מזמן הובילה מהלך של קידום של שביתה ארצית של להט"ב בעד שוויון, ובהתחלה כשהם הודיעו על זה היו הרבה אנשים ופעילים חברתיים שהיו סקפטיים לגבי היכולת לקדם כזה מהלך עכשיו, אבל נמצאו את המון לחץ מלמטה, ובגלל הזעם שיש נגד המדיניות המפלה כלפי להט"ב ונגד הממשלה, כן הצליחו להפעיל לחץ על ההסתדרות, על ההנהגה של ההסתדרות, שבסופו של דבר הביאה איזשהו גיבוי של הצד, והפגנה באותו יום הייתה מהגדולות ביותר השנה, אני חושבת שזה היה קרוב גם ל-100,000, אם אני לא טועה, שהגיעו להפגנה, שתוכננה גם בהתראה ממש קצרה של כמה ימים, והם יצרו מפגן כוח מאוד עוצמתי נגד הממשלה, וזה גם דחף וחיזק את ההפגנות נגד חוק הלאום שהיו בשבועיים אחר כך, ובהשפעה של המאבק הזה היו הפגנות עוד יותר גדולות. גם כמובן הייתה התייחסות לחוק הלאום, כמו שכבר ציינו קודם, על הבמה באותה הפגנה. בפועל רוב השופטים היו מהקהילה עצמה, ולא נעשה ניסיון מספיק כדי להסביר שהשביתה צריכה להיות של כל ציבור העובדים, שצריך לתמוך בה ושצריך להקפיד על לאכוף אותה. כמובן גם לא היה, אני קצת חורגת מהזמנים. טוב, אז אני אחתור ממש מהר לסיכום. אז צריך לקדם יום שביתה פמיניסטית המונית של גברים ונשים ששובתים ומוחים ביחד. מפגן כוח מהסוג הזה יכול ללמד על הפוטנציאל המהפכני שטמון בתנועה הפמיניסטית, להראות את הכיוון הדרוש לבניית מאבק פמיניסטי אפקטיבי, כיוון של מאבק מעמדי לוחמני עם סדר יום רחב של דרישות לשינוי החברה מהיסוד, בגלל שבחברה קפיטליסטית כל שונות בין קבוצות ובין אנשים תשמש להגברת הניצול של עובדות, להעמקת השסעים והפערים בחברה ולהסתה של קבוצות זו נגד זו. מה שאנחנו צריכים להציע זה לעקור את הסקסיזם מהיסוד ולהשיג שוויון מגדרי מלא, ובשביל זה צריך להחליף את השיטה הקפיטליסטית בסוציאליזם דמוקרטי. תודה. טוב, אז עכשיו בגלל השעה המאוחרת יש לנו ממש רק 10 דקות לשאלות, אז מי שרוצה פשוט ירים את היד, רוצה לדבר, בעיקר מי שרוצה, אז ופשוט תבוא, יבוא הנה. רציתי לשאול, בעצם אני חושבת שגם סמך וגם רומה וניצן ואלינור באמת העלו משהו שהוא יחסית נדיר בתנועה הפמיניסטית הרחבה בישראל כרגע,
שזה דרישות שהן גם כלפי המדינה, אם זה במה שנוגע למיעוט הערבי-פלסטיני וספציפית לנשים ערביות פלסטיניות, ובמה שנוגע, אם הבנתי נכון, על עמה של השירותים לגיל הרך. בתור מישהי שיש לה ילדה בגיל הזה, אז כן, כל הנושא הזה של שביתות בנעמת, שפשוט לא ממשו לגמרי את כל הכלים שיש להם במאבק, זה משהו שהוא ועוד איך משפיע על הילדים. ורציתי לשאול, איך לדעתכן באמת אפשר להביא למיינסטרים של התנועה הפמיניסטית בישראל את הנושא הזה של מה שניצן קרא לו בעצם פוליטיזציה של דרישות שהן כלפי המדינה, כי ניצן גם התייחסה לזה, כשמגיעים לרוב להפגנות פמיניסטיות של נוער, על הנושא של הכיבוש זה כמעט בלתי אפשרי לדבר, על אפליה, על גזענות, וגם על נושאים של עבודה מאורגנת, למרות שרוב הנערות האלה יהפכו להיות נשים שירוויחו פחות, וסביר להניח שרובן הגדול גם יתקלו במציאות הזאת של מיעוט המוסדות לגיל הרך ומטפלות שמתחלפות בלי הפסקה. אז רציתי לשאול איך לדעתכן מביאות באמת את הגישה הזאת כלפי המדינה, את הדרישות כלפי המדינה, בעצם פוליטיזציה, למיינסטרים של התנועה הפמיניסטית כמו שהוא נראה היום בישראל. תודה רבה, נצח. אפשר גם לשאול שאלה? כן, בטח. תודה. רציתי לשאול את אלינור שבאה מאירלנד, מהמאבק, מה בדיוק היא חושבת שגרם למאבק הזה להצליח? מה היה שונה בו, מה היה מוצלח בו שגרם לזה לקרות? האם זה מה שהם אמרו? האם זה פעילות שהייתה פרובוקטיבית? מה היה שם? תודה רבה. תשמעו, אני דווקא רוצה להתייחס התחלה לשאלה ששאלת את אלינור על איך מאבק על הפלה, על זכות על הפלה, הפך להיות משהו כאילו שמאגד דברים הזה. אז אני גם עונה על שאלה לא שלי, וגם מאבק שאנשים הפלסטיניות לא עשו על זכות ההפלה. אנחנו עוד לא שם, אוקיי? אבל אם תסתכלי על מאבקים של נשים בעולם, הנשים ההודיות נאבקות על תחבורה ציבורית בלי הטרדות מיניות, למשל. הנשים החרדיות נאבקות על להיבחר ולהיות במפלגות הפוליטיות ועל ייצוג פוליטי. ויש נשים, והנשים הפלסטיניות נאבקות גם על בנושא על הרבה יותר בסיסי של החיים ושל ממש ביטחון אישי ואלימות ואלימות מגדרית ואפליה במקומות העבודה ומשהו הרבה יותר בסיסי מהזכות של נשים מצפון אירלנד או דרום אירלנד על גופן, אוקיי? ונשים בארצות הברית אחרי המאסיב שוטינג, כל הנושא שיצאו נשים צעירות שהתחילו מאבק שהוא חיברו אותו לנושא של הפמיניזם, והנשים צעירות מובילות את המאבק בחימוש יתר ונגישות של נשק בחברה האמריקאית, וכן הצליחו עם האווירה המאוד קשה שהייתה אחרי בחירת טראמפ והעלייה של האלימות, כן לחבר קבוצות חדשות ולאגד סביבן נשים וצעירים להיאבק למען משהו שהוא נעלה. ואני חושבת שהוא הזכות על מדינה דמוקרטית בעצם, ועל זכות של ביטחון של גם בני נוער ותלמידים בתוך התיכונים, וגם על מאבק קפיטליסטי בטייקונים שממש תמכו במיליונים בדבר הזה שנבחר טראמפ, טייקונים של תעשיית הנשק. החיבור הזה רק פמיניסטיות יכולות לעשות, לחבר מאבק קטן כביכול מאוד מאוד פמיניסטי וזוטר, כאילו לא מעניין את החברה כולה, לתמונה הכללית יותר, הפאזל הכללי של כמו שלמשל את אמרת על הצהרון, זה הנושא של הרווחה, זה נושא של חינוך, זה נושא של הילדים, זה נושא של אותה אישה שצריכה לעבוד עוד עבודה, ואותה אימא שצריכה מסתכרת 2,000 שקל והיא צריכה לעבוד עוד עבודה, ואז זה רווחתן של נשים, ואז זה אפליה
של נשים. כשאני מדברת על רצח נשים ערביות, ואנחנו מדברים כאילו על 10-12 מקרים בשנה, אני חיברנו לזה, וזה לא רק אני, כאילו, חיברנו לזה הזכות על החיים, חיברנו לזה הערבות של ההדדית והסולידריות בין נשים באשר הן, חיברנו לזה את האלימות נגד נשים, ומה זה עושה למשפחה, וכמה זה עולה לרווחה, וכש-40% מהנשים שהולכות לרווחה הן נשים פלסטיניות, ורובן סובלות מאלימות, אז זה כן קשור. המעגליות הזאת, הספירלה הזאת, רק מאבק פמיניסטי יכול לראות את הזה. הקפיטליזם והליברל, כל הקפיטליזם החזירי, והאלימות והשוביניזם ששולט בחיים שלנו, מטראמפ, ביבי וכל הזה, מנסה לבדל אותנו ולשים אותנו באי קטן של הפריחיות האלו המשוגעות שנלחמות על מישהו, על משהו שאף אחד לא אכפת לו ממנו. והתפקיד שלנו כאקטיביסטיות, כפמיניסטיות, זה להרחיב את הדבר הזה. לשאלתך על הנשים החרדיות, המאבק של נשים דתיות, גם שם אני בפמיניזם אנחנו לא, וזה אחד כאילו הדעות הקדומות על מאבקים פמיניסטיים, שכשאני אומרת נשים ערביות אני צריכה להגיד את כל השרשרת וסליחה על זה, של כל הנשים הבדוקאות בכל הסביבה שלי, אוקיי? אחרת אני אהיה מדירה ולא מכילה ולא פמיניסטית מספיק ובלה בלה בלה. אני לא מסכימה עם זה. אני חושבת שפמיניזם מכיל הוא פמיניזם שמאפשר למאבק מאבקים שונים ומשונים, קטנים וגדולים, להתקיים באותו מרחב, ושיהיה לי את הזכות להזדהות עם המאבק הזה, אם צריכים אותי הנשים החרדיות בבני ברק, אקטיביסטית פלסטינית, לתמוך בהן מול הרבנות ומול זה, אני אהיה שם. אבל אם לטובת הפמיניזם שלהם והמאבק שלהם, אני צריכה להיות בשורות האחרונות, אני צריכה לדעת את המקום שלי, ולא לעשות נזק למאבק שלהן. אני אהיה תומכת, אבל לא מחבלת במאבק שלהם. המשפט האחרון, חברים, המאבק הסוציאליסטי, פמיניסטי והדמוקרטי, בוא נגיד, של נשים והקריאה שלנו בכלל כנשים וכגברים להשתחרר מהפטריארכיה ולהשתחרר בעצם מכל הדיכויים והכבלים שקיבלו אותנו. תצאו לי כבר מהג'אן דארק הזה. זה לא מאבק של בן אדם אחד, וג'אן דארק ודון קישוט, וזה גם לא טייטניק. לא כולנו חייבים להיות על הטייטניק ולכל אחד יש את לא, זה לא ספינה אחת שצריכה להגיע לחוף מבטחים. זה הרבה, זה ציס של הרבה ספינות קטנות, של מאבקים שונים שכולנו צריכים להגיע לחוף מבטחים. אוקיי? העיקר שהספינות לא יתנגשו אחת עם השנייה, שנחתור לאותו כיוון. אז יכול להיות שאני אקפוץ מספינה לספינה, ואני אהיה שם איפה שצריך אותי, אבל העיקר לא לעכב מאבקים של חברות למאבק וחברים למאבק, ולמצוא את החיבורים. הרעיון הזה שכולם צריכים להיות עם אחד, מאבק אחד, סוג, לא, הוא לא טוב ולא נכון. ואתם יודעים מה קרה לטייטניק בסוף, נכון? וזה לא מה שאנחנו רוצים. רוצים שהצי של הרכבים ושל הספינות הקטנות האלה שחותרות יחתרו לאותו כיוון, ולכיוון נכון של חברה שפויה, טובה לכולם, שרואה את כולם שווים. ובגלל זה צריך את החיבורים הקטנים האלה, וזה האומנות של השחרור הפמיניסטי שאני חולמת עליו ופועלת בשבילו. תודה. תודה רבה. תודה רבה לשמח. אני רוצה להמשיך את הנקודה שלה, זה לא רק מאבק אחד, זה גם לא, אני חושבת שגם המסר הפמיניסטי זה גם לא מאבק של בן אדם אחד, כאילו יש משהו שאני חושבת שמאפיין גם את מאבקי ארגוני העובדים, אבל גם את המאבק הפמיניסטי, או את החשיבה הפמיניסטית, זה מאבק של קבוצה של אנשים, ובאיזשהו מקום גם יכולת אולי לוותר על אגו, למרות שמאבקי עובדים מלאים באגו ומלאים באנשים חמומי מוח, אינדיבידואליסטים שרק רוצים להילחם בכל הכוח במנהל שלהם, וברור שיש גם את זה, אבל גם יש המון באיגוד המקצועי עבודה של ועד, בטח באיגוד המקצועי הדמוקרטי, בכוח לעובדים כארגון דמוקרטי, אז הוועד הוא קבוצה של אנשים, זה אף פעם לא אדם אחד, וזה מחייב פעולה משותפת, פעולה מתואמת, פעולה שיכולה
גם לעשות איזושהי רפלקציה, איזשהו ניתוח, איזשהו שיחה, ואז תמיד יש איזה משהו שהוא קצת יותר בעיניי, שהוא מאוד פמיניסטי ומאוד מאפיין את המאבקים האלה. שאלת מה אפשר לעשות, אז קודם כל מאבק לא מתפשר. אם הזכרת את כמעט שביתות, אז לא לפחד ללכת עד הסוף עם כל הכוח של העובדים ועם דרישות קונקרטיות, גם כלפי המעסיק, גם כלפי המעסיק וגם כולל איזושהי אמירה יותר רחבה. אני כאילו צריך להגיד, הדרישה היא מאוד, אוקיי, הדרישה היא, יש מאבק. אנחנו, כשהעובדות הצהרונים דורשות העלה בשכר, זה יבוא גם על חשבון זה שההורים יידרשו לשלם יותר. יש עכשיו מחיר מקסימלי לצהרון, אז ההורים לא יכולים לשלם יותר בחלק במקרים האלה, אבל עדיין, הרבה מהדרישות זה מין משחק סכום אפס. אנחנו נדרוש וההורים יצטרכו לשלם את המחיר, ואנחנו נמצאים בקונפליקט. אז יש מקומות שבהם יכולנו ליצור בריתות ומעין שיתופי פעולה ושיתופי אינטרסים. העובדות רוצות שכר יותר גבוה, ההורים רוצים ודאות, הם רוצים לדעת מי העובדות שמטפלות בילדים שלהם, ויש פה שילוב אינטרסים ואפשר לעבוד עם זה. אז זה מאבק לא מתפשר, אבל זה מאבק שגם מחפש את האינטרס המשותף, ויכול להיות שיהיו נקודות שבהם נגיד האינטרס המשותף לא עובד כאן, והעובדות רוצות יותר ודורשות יותר. כן, אז השאלה השנייה של החוק, יש חוק שכר שווה לעובדת ולעובד, הוא גם אפילו עודכן בשנות ה-90, כך שהוא מדבר לא רק על שכר שווה, אלא שכר שווה לעבודה שוות ערך. כלומר, הוא מאוד מאוד קונקרטי, הוא אומר שעובדות צריכות לקבל אותו שכר על אותה עבודה. מה זה עבודה שוות ערך? הוא ממש מפרט, ומעסיק שלא לא משלם שכר שווה עבור עבודה שוות ערך, חשוף. חשוף לתביעה, חשוף לתשלום פיצויים. העניין הוא שהחוק הוא לא חזות הכל, החוק גם מחייב שכר מינימום, אנחנו דורשות יותר, אנחנו דורשות תנאים יותר טובים מזה. יש מקרים, וגם רק לפני כמה חודשים היה מקרה של מהנדסת באחת מהרשויות המקומיות, שממש גילתה שהיא מקבלת שכר יותר נמוך מהקולגות שלה על אותה עבודה שוות ערך, וזה פורסם בתקשורת, והיא טבעה, אני לא זוכרת אם היה שם איזה כבר ניצחון, לא חשוב, אבל זה המקרה המאוד נקודתי וצר של שכר שווה על אותה עבודה שווה. אבל המקרה היותר מעניין ושיותר מעסיק אותנו כאיגוד עובדים, זה כל התנאים, אם נשים יותר נוטות להיות מועסקות במשרות של 10 חודשים, ובחודשיים להיות מפוטרות, אז השכר שלהם, גם אם השכר השעתי יהיה אותו שכר, הם יזכו להשתכר פחות. ואם הן נוטות להיכנס מלכתחילה למקומות שבהם השכר, יש רוב נשי ואז השכר הוא יותר נמוך, אז השכר יהיה יותר נמוך גם אם הוא שווה ערך לאותו גבר יחיד שנכנס לצהרון. 900 עובדות צהרונים, אני 5 שנים מלווה את הוועד הזה, והיה רק גבר אחד שהיה עובד צהרון. מטפלות משפחתונים, זה בכלל, זה רק נשים. אז גם אם השכר יהיה שווה והחוק מאפשר שכר שווה, אנחנו דורשות יותר משכר שווה, אנחנו דורשות תנאים טובים, אנחנו דורשות הכרה בחופשת לידה יותר ארוכה, ואנחנו דורשות הכרה בוותק וכן הלאה. זהו, אז החוק קיים ויש גם אכיפה שלו, אבל זה ממש לא הכל. In my view, the struggle succeeded because it was radical. רק כדי לענות על כמה מהשאלות, לדעתי המאבק הצליח בגלל שהוא היה רדיקלי. A key tool in the struggle was the existence of safe abortion pills that can be obtained from websites like womenonweb.org, which is run by doctors. פקטור חשוב במאבק הזה היה האפשרות להשיג גלולות להפסקת הריון דרך אתרים באינטרנט. היא נתנה שם של אתר לדוגמה שמנוהל על ידי רופאים ורופאות. The pills are used every day in Ireland and abortions have been happening in Ireland every day for years, but it's been happening in the shadows.
הגלולות האלה ניתן היה להשיג אותם, ניתן היה, כל אחד יכל להשיג אותן, והשתמשו בהן כל יום באירלנד. כן, אבל בסתר. Some of the actions that we took in Rosa played a major role in dragging the pills out of the shadows. חלק מהפעילות החשובה שעשינו ברוזה הייתה להוציא את הגלולות האלה וכאילו את העובדה שלוקחים אותם וזה מחוץ לצללים. And it's related to the question of how abortion rights became a mass campaign. וזה קשור לשאלה של איך זכויות להפלה הפכו להיות קמפיין המוני. The impatience that exists among young people comparing the lack of abortion rights in Ireland with the fact that in the rest of the developed world abortion is a fundamental right was a major factor in turning it into a mass campaign. חוסר הסבלנות, חוסר יכולת לסבול את העובדה שבעוד שבאירלנד אין גישה להפלה בכלל, בשאר העולם זה נחשב לזכות בסיסית, הייתה פקטור משמעותי בהפיכה של הקמפיין הזה להמוני. But I say that the campaign was radical because we were the radical part of the campaign. We organized actions every year where Rosa activists publicly took the abortion pills. כשאני אומרת שהמאבק היה רדיקלי, אנחנו, כלומר רוזה, הייתה האלמנט הרדיקלי בו, אנחנו ארגנו כאילו מחאות שבהן פעילות של רוזה לקחו באופן פומבי את הגלולות האלו להפסקת הריון. And of course, from the capitalist media, we came under criticism for this. But in truth, the politicians were forced to face this reality because we made it impossible for them to ignore it. כמובן שבתקשורת הקפיטליסטית העבירו עלינו ביקורת, אבל בסופו של דבר הם נאלצו... אבל בסופו של דבר הם נאלצו להכיר בזה, כי אנחנו גרמנו לזה שזה יהיה בלתי אפשרי להתעלם. We first publicly used the pills in 2014 and since then the use of the pills has more than tripled in Ireland. הפעם הראשונה שהשתמשנו באופן פומבי בגלולות האלו הייתה ב-2014 ומאז השימוש בהן שולש. And the fact is that because of Rose's actions almost everyone knows about the pills, the fact that they exist, that they're safe and that they're widely available. העובדה היא שבעקבות הפעילות של רוזה, כיום זה ידוע שהגלולות האלה קיימות, שהן בטוחות ושאפשר להשתמש בהן. This public knowledge is what made a mockery of the abortion ban and actually forced politicians to act. מה שזה עשה בעצם, זה גרם ל... זה פשוט הגחיך לחלוטין את האיסור על הפלות וגרם לזה שפוליטיקאים יהיו חייבים לפעול. And as well as that, the proposed legislation to replace the ban will most likely be abortion up to 12 weeks on request, with no restriction as to reason, and that's because the pills can be used up to 12 weeks. Okay, so that's why you made this demand? Yeah. אז כן, אז היא אומרת שהדרישה שלהם הייתה... הדרישה שלהם לביטול התיקון בחוקה ולחקיקה מחדש שתאשר הפלה החל מהשבוע ה-12 להיריון. כן, בגלל שהגלולות יכלו להיות בגלולות עד השבוע ה-12. So all they've really done is to legalize what was already a reality. But if we hadn't made the pills into a public conversation using radical action, then we wouldn't be where we are today. אז מה שהם עשו זה בעצם להפוך לחוקי את המציאות. אבל אם הם לא היו עושים את זה באופן, כאילו, טוב, מישהו יכול כאילו... And I just want to finish on the point that it was made, the point was made that all rights are won through struggle, and it's an extremely important point. And in the context of a system that's trying to strip away our rights, the task of organizing is urgent.
והיא רוצה לסיים עם הנקודה שכל זכות שהושגה, הושגה במאבק, ושבמציאות שבה נשללות זכויות, אז לדבר על זה זה דחוף. להתארגן זה דחוף. Rosa was able to intervene in such an organized way because we are an organization. Rosa הצליחה להתערב בצורה כל כך מאורגנת בגלל שאנחנו ארגון. The repeal campaign has shown us how much of a massive struggle is required to win pro-choice legislation and has shown the length that conservative politicians will go to stop us. הקמפיין בעד הזכות להפלה הראה איך can you repeat that? That the repeal campaign has shown us how much of a massive struggle is required to win pro-choice legislation and the lengths that politicians will go to stop us. אוקיי, אז הקמפיין בעד הזכות להפלה הראה איך מאבק המוני יכול כן, וגם לאיזה מרחק ילכו פוליטיקאים והתנגדות לזה. Repeal shows us that history can go forward, but the example of Donald Trump shows that it can go backwards as well. בעצם המשאל מראה לנו שההיסטוריה יכולה להיות קדימה, אבל הבחירה של טראמפ מראה לנו שההיסטוריה גם יכולה ללכת אחורה. And just in closing, we, the working class and the oppressed, are the engine of history, and no one else will push history forward but us. ולסכם, אנחנו מעמד העובדים והמדוקאים, אנחנו בעצם המנוע שיוביל את ההיסטוריה קדימה, ואף אחד לא יכול לעשות את זה חוץ מאיתנו. Thank you, אלינור. טוב, למרות הדיון הממש מרגש, אנחנו כבר אחרי 10 ואני בטוחה שכולם עייפים, לפחות אני עייפה, כולנו באנו מעבודה. אז אני אשתדל לקצר, אני אקצר מאוד. נתחיל מהשאלה שאתה ילד, איך קוראים לך? עומר, כן, סליחה. אם יש חוק שאוסר על אפליה בשכר לנשים ועל אפליה של נשים בכלל במקומות עבודה, אז כן, יש חוק כזה, אבל אני חושבת שזה חוזר לנקודה הזאת שיש הרבה חוקים שהם חוקים פורמליים על הנייר, אבל בחברה שהיא נשלטת בידיים של בעלי ההון, כל העושר של החברה מרוכז בידיים של מי שהאינטרס שלהם הוא לפגוע בשכר של עובדים ולנצל עובדות, ברור שיהיה מאוד קשה באמת לממש את החוק הזה ובאמת שנשים וגברים יקבלו את אותו שכר. וגם כאילו נכון שיש חוק כזה, אבל זה מאוד מורכב ודורש המון מאמץ להוכיח בבית משפט ולבוא לבית משפט ולדרוש פיצוי על אפליה, וזה משהו שברור שלהרבה נשים שצריכות לעבוד גם אצל המעסיק שלהם וגם בבית עם הילדים, ושצריכות להסתדר ולקבל שכר נמוך ולהצליח לחיות איתו, אין את הזמן ואת האנרגיה להשקיע בכזה מאבק בבית משפט רק בשביל לקבל שכר שווה, או בשביל, או בכלל האפליה היא מתחילה עוד לפני הקבלה של השכר, היא קשורה גם בכלל לאפליה של מקצועות של נשים, שעל זה אין על זה שום חוק, כאילו, על זה שמקצועות של הוראה יהיה להם שכר נמוך יותר מאשר במקצועות אחרים שגברים יותר מעורבים בהם. אין חוק, אני לא אמרתי את המילה, אבל אין חוק, אבל ההסכם הקיבוצי יכול לשפר את התנאים במקומות האלה, כאילו המאבק האיגוד מקצועי יכול לתת את אותן זכויות יתר. נכון. לא צריך רק לפנות לבית הדין. כן, ובהקשר הזה אני אגיע לנקודות שאת דיברת עליהן. אז את דיברת גם אוקיי, דיברת גם על המאבק של המטפלות, שאמרת ש בהרבה מקומות הדרישות של מטפלות לתנאים טובים יותר, לשכר גבוה יותר, תנאים בהרבה מובנים, יכולות לבוא באמת על חשבון ההורים שיצטרכו לשלם תשלומים יותר גבוהים. ורק חשוב לי להדגיש, אני לא חושבת ש
אמרת אחרת מזה, אבל חשוב לי להדגיש שיש גם דרך אחרת, ושאנחנו צריכים לדרוש לקדם את הדרך האחרת הזאת, שזה באמת מה שגם נטע אמרה במילה, להעלים את ה... שירותים האלה, וכמובן לספק חינוך מגיל אפס לכולם, בחינם. וזה גם כן נקודה שהיא מאוד חשובה. יש לי שתי דקות, אז אני רק אגיד, כי באמת אמרתי שאני אעשה את זה מאוד קצר, על הדוגמה ש... שנתת, שאמרת שאת חושבת שהמאבק הזה הוא לא צריך להיות מאבק... אינדיבידואלי, ואת רואה את זה ככה באיגודים, את הצורך לשתף פעולה בין כל העובדים ולבנות את זה ביחד, במיוחד באיגודים דמוקרטיים, לא רק הוועדים שצריכים לשתף פעולה, הוועדים הנבחרים עצמם, אלא כל העובדים צריכים לשתף פעולה ולדעת מה קורה עם המאבק שלהם ואיך הם לוקחים אותו קדימה. אני חושבת שזה בכלל, ככה צריך לראות בכלל המאבק הפמיניסטי והמאבק החברתי והמאבק בממשלה הזאת, שגם נשים וגברים ואנשים מכל הקבוצות של החברה צריכים לעבוד ביחד בשיתוף פעולה ולדבר ולהחליט איך הם לוקחים את המאבקים האלה צעד קדימה, ואיך הם מגיעים להישגים ועוקרים את הבעיה של סקסיזם מהשורש. תודה. אז באמת השעה 10, ואני לא מתכוונת עכשיו לסכם את הדיון רבע שעה, אני רק אגיד שהמסקנה שלי מהדיון הזה, שאני חושבת כל הדוברות היו מאוד חד משמעיות עליה, שקודם כל המאבק שלנו הוא באליטה הקפיטליסטית שנהנית מדיכוי של נשים, המאבק שלנו הם בממשלות הימניות שהם חלק מהאליטה הזאת, והם גם חוברות חלקים הכי חשוכים, דתיים, ימניים ומיזוגנים באליטה הזאת. והדרך שלנו להיאבק היא באמת על ידי להתארגן, להתארגן, להתארגן ולהתארגן, לדרוש דרישות קונקרטיות, לא לפחד להפעיל את כל התותחים שלנו, כולל שביתות כלליות. תחשבו, כשסמך דיברה, רק חשבתי, תארו לכם שמדינת ישראל הייתה שובטת יום אחד, רק יום אחד, נגד רצח של נשים. מה הממשלה הייתה צריכה לעשות בעקבות זה. אז באמת להתארגן, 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 ואם השתכנעתם, אז אנחנו נשמח גם שתתארגנו איתנו כמובן במאבק הזה. אנחנו נמשיך להיות שם.